צהריים טובים. צהריים טובים. אני היום 29/4/25 עם רב סרן בדימוס מאיר שמיר במשרדו שבתל אביב. מאיר היה נווט פנטום בטייסת 69, טייסת הפטישים, בפיקודו של יורם אגמון. מאיר, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. מאיר, בבקשה. כמו שאמרת, אני מאיר שמיר, נולדתי ב-19 בספטמבר 1951 בקיבוץ בארות יצחק, קיבוץ דתי, קיבוץ שבמקור ב-1948 הוא היה בעוטף עזה, איפה שהיום נחל עוז, ובעקבות מלחמת השחרור 50% מהחברים נהרגו, והחברים לא רצו לחזור אחרי המלחמה, עשו להם רילוקיישן, ואני נולדתי כבר ברילוקיישן. אחותי הגדולה נולדה בנגב, אני נולדתי ברילוקיישן. היום קיבוץ בארות יצחק נמצא פחות או יותר ליד נתב"ג. יש משהו סימבולי בימים אלה של חרבות ברזל שחלק מהאנשים לא רוצים לחזור. קיבוץ בארות יצחק היה הקיבוץ הראשון שעלה לקרקע ליד עזה. יש אחרי זה את המושג של 17 יישובים וקיבוצים שיצאו בעצם בעקבות בארות יצחק ליישב את הנגב, כולל אגב בארי וחצרים, אבל הראשון היה קיבוץ בארות יצחק. קיבוץ בארות יצחק, ההורים שלי היו בין המייסדים של הקיבוץ. אבא שלי יליד גרמניה, אמא שלי ילידת צ'כיה, נפגשו בארץ בעליית הנוער בכפר פינס, וביחד עם חברים שעשו עלייה, רובם מגרמניה וצ'כיה, כולם כיפות סרוגות, הם נפגשו בכפר פינס ליד פרדס חנה, וכעבור תקופה מסוימת הם קיבלו הקצאת קרקע צמוד לעזה, וירדו בעצם לנגב כדי להקים את קיבוץ בארות יצחק. כמה מילים על אבא ועל אמא באירופה? אבא שלי נולד בלודוויגסהפן בגרמניה, שזה ליד מנהיים, לזוג הורים שהיה להם 5 ילדים, אבא שלי ועוד 4 אחים. ההורים של הסבא שלי היה שען, גם השם משפחה היה שטמר, שבגרמנית זה שען. ההורים הספיקו לשלוח אותו ואת אח שלו, הספיקו לשלוח אותם מחוץ לגרמניה, ממש בתקופה של עבדולח, לפני שהתחיל ההרג הגדול, ונשארו ואח אחד שלחו לאנגליה ללמוד הנדסה, נשארו עם 2 אחים, כמובן שסבא, סבתא ושני הדודים הגדולים שלי נרצחו בשואה. הדוד שנסע לאנגליה, שפרצה מלחמת השחרור, הגיע לישראל כדי לעזור לצבא ההגנה לישראל להילחם, ונהרג ברמת רחל במלחמת השחרור, ירי של צלף. אבא שלי, כמו שסיפרתי מקודם, היה ממייסדי קיבוץ בארות יצחק. רגע, אני רוצה עוד לשאול אותה, תרחיב בכמה מילים. אבא היה ממשפחה דתית, משפחה ציונית. כמובן, גם מהצד של אמא שלי וגם מהצד של אבא שלי, היו משפחות דתיות, לא חרדיות, אבל משפחות דתיות, משפחות ציוניות. עצם העובדה שגם מהצד של אבא שלי וגם מהצד של אמא שלי, ההורים החליטו לשלוח את הילדים שלהם בלעדיהם, לשלוח את הילדים למדינת ישראל, זה היה בגלל השורשים. לארץ ישראל, עוד לא הייתה מדינה. לארץ ישראל, בגלל האלמנט הציוני המאוד חזק, שהיה גם אצל המשפחה של אבא שלי וגם אצל המשפחה של אמא שלי. אמא שלי נולדה בפראג, אבא שלי היה החזן והמוהל של הקהילה היהודית בפראג, בבית הכנסת המפורסם שנקרא אלטנוישול, שעדיין קיים ופעיל. כשבאים היום לבקר את בית הכנסת אלטנוישול, וליד זה יש את הלשכה של הרב, אז על הקיר מאחורי הראש של הרב יש 3 תמונות, זה התמונה של המהר"ל מפראג, התמונה של הרב של הקהילה ערב השואה, והתמונה של הסבא שלי שהיה החזן והמוהל של הקהילה.
לאמא שלי היו שתי אחיות ושני אחים, אח אחד נפטר בגיל צעיר ממחלה, והאח הקטן, שתי האחיות שלה עזבו את הבית בגיל 16 ועשו עלייה לישראל, עוד לפני שהתחיל הבלגן באירופה. האח הגדול ואימא שלי נשארו בפראג, ושהאבא ראה שיש רעה בפתח, וכולם דיברו הרי על האווירה של עליית הנאצים באירופה, הוא החליט שזה מסוכן מדי, הוא נשאר עם האח בפראג, ואת אמא שלי שלח לארץ ישראל לבד. אמא שלי הגיעה לארץ ישראל, וכמו שאמרתי מקודם, פגשה בכפר פינס את אבא שלי שהגיע מגרמניה, הם לא הכירו לפני. אגב, הסבא שלי והדוד שלי שנשארו, האמא נפטרה, הסבתא נפטרה לפני ממחלה, הסבא שלי והדוד שלי שנשארו בפראג, כמובן נתפסו על ידי הנאצים, נשלחו למחנה הריכוז, מחנה העבודה בטרזינשטט, ומשם נשלחו יותר מאוחר לאושוויץ. הסבא שלי נרצח באושוויץ, והדוד שלי היה מאותם בודדים, כ-1500, שזכו להישאר בחיים באושוויץ, כשבנות הברית פרצו ושחררו את אושוויץ. בשנת כשההורים שלי בקיבוץ בארות יצחק הכירו והחליטו בשלב מסוים להתחתן, אבל כיוון שקיבוץ בארות יצחק, כמו שאמרתי מקודם, היה על הגדר של עזה, ולהגיע אז צריך רב לחתונה, וכרב לחתונה מגיע מתל אביב, המשמעות להגיע מתל אביב, זאת אומרת לקחת רכבת מתל אביב לעזה, בעזה לעלות על עגלה עם חמור, עגלה עם חמור מביאה את הרב לקיבוץ, וכיוון שהדבר הזה גם לוקח יומיים בערך, אז כשמתחתנים כבר, אז 3 זוגות מתחתנים באותו ערב. אז אכן ההורים שלי התחתנו בקיבוץ בארות יצחק עם רב שבא מתל אביב, דרך עזה, התחתנו 3 זוגות באותו ערב, זוג אחד היה זוג פורשר, הזוג השני היה זוג נצר, והשלישי הזוג שמיר, הם כבר אז היו שמיר, לאבא שלי מהבית קראו שטמר, לאמא שלי מהבית קראו שמיט, כשהם התחתנו הם שינו את שם המשפחה לשמיר, בעצם אני כבר נולדתי שמיר. פרצה מלחמת השחרור, בעקבות מלחמת השחרור ובעקבות האובדן הגדול שהקיבוץ הזה חווה במלחמה, החברים החליטו לא לחזור לשם, דבר אגב שגרם למתח מאוד גדול עם הממשלה בראשותו של בן גוריון, איך אתם לא חוזרים, אבל היה קשה מאוד אמוציונלית ללחוץ על החבר'ה לחזור, ונתנו להם פתרון זמני במקום שנקרא היום בני עטרות, אז זה נקרא מושבה וילהלמה, מושבה גרמנית של הטמפלרים. בעצם אני נולדתי במושבה הזמנית הזאת, וכעבור 2 קיבלנו מקום קבע ממש ליד בני עטרות, מה שנקרא בארות יצחק, ששם אני נולדתי. אני בקיבוץ בארות יצחק הייתי עד גיל 5, נולדה לפניי אחותי הגדולה שנולדה עוד בנגב, שגדולה ממני ב5 שנים, ושנה אחרי שעברנו לפתח תקווה, ההורים שלי החליטו לעזוב את הקיבוץ, עברנו לפתח תקווה, ושם נולדה אחותי הצעירה עופרה, זיכרונה לברכה, שנפטרה לצערנו לפני כ2 ממחלת הסרטן. אתה יכול לספר לי קצת על הקיבוץ, על הילדות בקיבוץ, ממה שאתה זוכר, גיל 5 עזבת כבר. תראה, אני חושב שמתקופת הקיבוץ אין לי זיכרונות בהירים, יש לי זיכרונות מאוד יפים, אפילו מגיל 6, אחרי שכבר עברתי לפתח תקווה, ומתקופת הקיבוץ, אני זוכר שכמובן לא גדלתי עם ההורים שלי, גדלתי בבית הילדים, כי אז זה לא כמו היום, כמו המפונקים של היום, שנולדים אצל ההורים ויש מטפלת, אז האמא יולדת, שם אותך בבית התינוקות, יש מישהי מהקיבוץ ששומרת על כולם, וההורים באים לבקר אותך בערב לשעה, 2 וזה כל מה שאתה רואה. הם באים לבקר אותך, או שאתה בא לביקור אצל ההורים? אתה עדיין ילד קטן, באים לבקר אותך,
בבית התינוקות או בשלב מאוחר בבית הילדים. אני זוכר שבשנתון שלי בקיבוץ היו 4 ילדים, היה את בחורה בשם נועדיה זכאי, בחורה מקסימה, שגרה היום לדעתי במעלה אדומים, בחורה שנייה בשם בתיה פרידמן, שאם אני לא טועה, הבן שלה לימים נהיה מפקד שייטת 13, אוהד פרידמן, אני חושב שאוהד פרידמן, והבחורה שלי, והיינו אני ועוד בן, הבן קראו לו נתנאל, שנהרג כשריונר במלחמת יום הכיפורים. אני לא זוכר הרבה דברים שקשורים, אני זוכר שמאוד נהניתי, זה פשוט חלום לגדול בתור ילד בקיבוץ, למרות שאני חייב לציין, עזבתי בגיל מאוד צעיר. עם זאת, ההורים שלי אחרי שעזבו, 2 דברים חשוב מאוד לציין שקשורים לילדות שלי. אחד, שלמרות שההורים שלי עזבו, אבא שלי המשיך לעבוד בתנועה הקיבוצית עד יום מותו, הוא נפטר בגיל צעיר מדום לב בגיל 62, אבל עבד עד יום מותו בתנועה הקיבוצית, וההורים שלי היו נוסעים המון לבקר בקיבוץ. הם עזבו את הקיבוץ, היה קשה להם לחיות עם הקומונה הצפופה הזאת, אבל הם מאוד אוהבו את החברים שם, החברים מאוד אהבו אותם, ואפילו אמא שלי, שאבי זיכרונו לברכה נפטר בגיל מוקדם, אז היא התחתנה פעם נוספת. אתם זוכרים שאמרתי מקודם, שבחתונה עמדו 3 זוגות, פורשר, נצר ושמיר, אז פורשר איבד את אשתו, אמא שלי איבדה את בעלה, והם התחתנו ביניהם, כלומר הם פעמיים התחתנו באותה חופה, פעם בינם לבין עצמם, ופעם כחלק מקבוצה. הכל נשאר במשפחה כזה. הכל נשאר במשפחה, כן, משפחה מקסימה, משפחת פורשר, שעדיין גרה בקיבוץ בארות יצחק. זהו, עברנו לעיר פתח תקווה. בעיר פתח תקווה שנה ראשונה הלכתי לגן ילדים בשם בלומה, ברחוב סלנט, ובגיל 6, אני מזכיר, בית דתי, הלכתי לבית ספר נצח, בית ספר דתי בפתח תקווה, כיפות סרוגות, היה רחוב מוליבר, משני הצדדים של הרחוב, בצד אחד היה נצח ישראל בנים, בצד שני היה נצח ישראל בנות. אני כמובן הייתי בנצח ישראל בנים, למרות שתמיד בהפסקות דרך הגדר הסתכלתי על הצד של הבנות, ובצד השני היה נצח ישראל בנות, ששם למדו האחיות שלי. בתקופה ההיא המסלול הלימודים היה מכיתה א' עד כיתה ח', לא כמו היום, לא היה אז חטיבת ביניים, מכיתה א' עד כיתה ח', אחרי זה עלית לתיכון, והתיכון היה מט' עד י"ב. מכיתה א' עד כיתה ח' הייתי ב4 שנים הראשונות הייתי בכיתה רגילה, בשנה החמישית חילקו אותנו לכיתות של כאילו הרמה הגבוהה יותר, הבינונית והנמוכה. אני הייתי בכיתה של התלמידים הטובים יותר, למרות שאני לא הייתי משקיען גדול, תמיד הייתי טוב מתמטיקה, פיזיקה, ומאוד חלש במקצועות ההומניים, כי פשוט הייתי עצלן. זה הפוך, החרוצים הם טובים במקצועות הריאליים. אני התעצלתי לקרוא היסטוריה, עברית וכל הדברים האלה, ומתמטיקה, פיזיקה ודברים מהסוג הזה מאוד אהבתי, והייתי גם בהם מאוד טוב, מאוד מאוד. בכיתה... אני רוצה שתספר לי טיפה על בית הספר נצח בפתח תקווה. בית ספר נצח זה דבר שהלך, זה מין איזה אקו-סיסטם כזה, שאני אמרתי, בית ספר נצח בצד אחד של הכביש, בית ספר נצח בנות בצד שני של הכביש, ו20 מטר משם, הבית שבו גרנו בפתח תקווה, כשעברנו מהקיבוץ לפתח תקווה, עצרנו באיזשהו מקום בדרך במקום אחר, אבל אחרי תקופה מאוד קצרה עברנו לרחוב מוליבר, איפה שהיו בית ספר נצח, גרנו בדירה של 28 מטר מרובע, 5 נפשות. ההורים שלי גרו בסלון, שזה היה הסלון במשך היום וחדר השינה בלילה, הסלון וחדר האירוח במשך היום וחדר השינה בלילה, ואני עם 2 האחיות שלי גרנו בחדר השני, שזה היה החדר של כל אחד היה את הפינה שלו של להכין את השיעורי בית במשך היום, וכמובן עם המיטות, למרות היה ביניהם היה פרוזדור קטן, ליד זה מקלחת ומטבח, זה החדר בחוץ חצר קטנה, גדלנו, מעולם לא הרגשנו צפוף, בחלק גדול מהחופשים, אם זה היה חופש פסח או חופש הגדול,
תמיד היו אצלנו רוחים שישנו אצלנו, ב-28 מטר מרובע הזה, 3 ילדים בחדר אחד, תמיד הרגשנו בנוח, הייתה אווירה נפלאה בבית, שתי האחיות שלי היו תלמידות מאוד חרוצות ומאוד טובות, אני כמו שאמרתי הייתי תלמיד בינוני, טוב מאוד במקצועות הריאליים, פחות טוב במקצועות האחרים, מאוד אהבתי לשחק כדורגל, הייתי מגיע מהבית ספר, זורק את התיק, משתדל להיעזר באחיות שלי להכין שיעורי בית מהר מאוד, כדי שיהיה לי את הזמן לשחק כל אחר הצהריים כדורגל. צמוד לבית שלנו הייתה נגריה עם חצר גדול, ששם היינו משחקים כדורגל בשכונה, נפצעים מדי פעם, כי היו מסמרים של הנגריה ואבנים, זה לא כמו היום שיש דשא ודשא סינתטי, אז שיחקנו בנגריה, וזה היה הדבר שהכי אהבנו לעשות, לשחק כדורגל, היו עצים גדולים, עצי אקליפטוס ענקיים בשכונה, שהיינו מטפסים אליהם, בונים מלונות על העצים למעלה, ומשחקים מחבואים, אני חושב שזו הייתה ילדות מדהימה, הייתה פתח תקווה קטנה של 30,000 איש, היום פתח תקווה זה כמעט 300,000 איש, 30,000 איש, עם הדבר הכי חשוב בפתח תקווה באותה תקופה, היו שתי קבוצות הכדורגל, הפועל ומכבי פתח תקווה, אנחנו כמובן היינו אוהדים של הקבוצה הנכונה, של הפועל פתח תקווה, אבא שלי היה גם מאוד אהב לשחק כדורגל, וגם היה אוהד שרוף של הפועל פתח תקווה, כיוון שאנחנו מבית דתי, ואסור לשלם בשבת, לסחוב כסף בשבת, אז אבא שלי היה מארגן בדרך כלל את הכרטיסים ביום שישי, כדי שבשבת נוכל ללכת למשחק בלי לקנות כרטיס, ובעיר של 30,000 תושבים בערך, היה מגרש קטן, אבל הגיעו 8,000 צופים, כי באותה תקופה הפועל פתח תקווה הייתה אלופת מדינת ישראל, 5 שנים ברציפות, עם סטלמך, נהרי, רצבי, ויסוקר, כל הכוכבים של פעם. אז בסך הכל הילדות שלי... אבל היה דני בגלייפטר? דני בגלייפטר היה במכבי פתח תקווה. אני אומר, היה דני בגלייפטר שהיה לו פחות. היה בגלייפטר והיה זלצר, מכבי פתח תקווה זה היה הקבוצה שאותה אהבנו לשנוא. אחרי הדרבים של תל אביב, זה היה הדרבי האולטימטיבי. ברוב הערים במדינת ישראל, כשיש שתי קבוצות, או שתי קבוצות ומעלה, חלק מלהיות אוהד הקבוצה, זה לשנוא את הקבוצה השנייה. זה חלק מלהיות אוהד של הקבוצה, ככה זה נשאר אגב עד היום. אז זהו, אז בסך הכל אותה ילדות של כיתה א' עד כיתה ח', זה ילדות שאני לומד, אני משחק הרבה עם החבר'ה, הכל סביב חברים, צר לי שהמציאות היום היא מציאות שונה, היום הכל סביב החיבור לטלפון, אבל באותה תקופה אז היו חברים, היינו באים הביתה, כמה דקות בבית, וישר יוצאים החוצה, ובלילה משחקים לילה, ומטפסים על העצים, משחקים כדורגל, קצת מאוד לימודים, הרבה, אגב, הייתי חבר כמובן בתנועת בני עקיבא, שזה כאילו תנועת הנוער של המגזר הדתי, והרבה היה סביב, היה גם בשבת, בדרך כלל משבת אחרי ארוחת צהריים עד הערב, אתה נמצא בסניף של בני עקיבא, ולפחות פעם או פעמיים בשבוע, הלכנו לפעולה, קראו לזה פעולות בסניף. גם זה הייתי מאוד מחובר, מאוד אהבתי את זה. זה עד כיתה ח'. בכיתה ח' אתה מסיים את הלימודים של הבית ספר היסודי, ובעצם באותו שלב, אם אתה תלמיד טוב ורוצה לאתגר את עצמך ולהשקיע בעצמך, אז אתה הולך לתיכון הכי טוב, התיכונים הכי טובים באותה תקופה, אולי גם היום, במגזר הדתי, היו ישיבות בני עקיבא, אבל היו ישיבות ספציפיות, הייתה מדרשיית נועם בפרדס חנה, ישיבת נחלים ליד פתח תקווה, ונתיב מאיר בירושלים, אלה היו השלוש מוסדות הכי נחשבים בארץ. אני ניגשתי למורה שלי בכיתה ח' והם לא קיבלו אותך בלי המלצה, ניגשתי למורה וביקשתי המלצה, ואני לא אשכח שאני ניגש למורה והוא אומר לי, תשמע מאיר, אני יכול לתת לך המלצה, אבל אני חושב שנחלים זה יהיה קצת קשה בשבילך, אני מעדיף שתלך לישיבת כפר הרא"ה, שגם כן ישיבה טובה, אבל פחות קשה מבחינת הלימודים. סיפרתי את זה לאמא שלי, אמא שלי באה לדבר עם
עם המורה שלי, מנחם שיף קראו לו, ואמר לו, תשמע, אנחנו רוצים שהילד ילך לישיבת נחלים. הוא אמר, תשמעי גברת שמיר, הילד שלכם הוא ילד טוב, הוא מוצלח, יש לו ראש על הכתפיים. אני חושב שישיבת נחלים תהיה קצת מאתגרת בשבילו. אני לא אשכח, כשחזרתי הבית, שאמא שלי חזרה מאותה פגישה, ראיתי אישה עם פנים לבנות, שבעיקר נעלבה, לא כעסה, בעיקר נעלבה, ממה שהמורה הזה אמר, ואז אני מזכיר לכם, אני בערך בן 14, אני אומר לאמא שלי את המשפט, אמא, אני יכול להבטיח לך דבר אחד, כשאני אהיה גדול, יהיו לי שני דברים, יהיה לי תואר דוקטור על הדלת, ותהיה לי בריכת שחייה בבית. את זה אמרתי לאמא שלי בגיל 14, לא היה לי שום בסיס להגיד את זה, חוץ מזה שהייתי בטוח שלשם אני אגיע. אני חייב לעצור בנקודה הזאת, ולהגיד שאני ארוץ fast forward לשלב שבו אני מתחתן, ואשתי עדינה, שהיום היא פרופסור עדינה שמיר, עשתה דוקטורט, וכשאשתי עדינה עשתה דוקטורט, לקחתי שלט, כתבתי עליו, דוקטור עדינה ומאיר שמיר, כי הבטחתי תואר דוקטור על הדרך, לא הבטחתי של מי. כתבתי דוקטור עדינה ומאיר שמיר, לאמא הבטחתי וקיימתי, כשאמא שלי נפטרה נתתי את כל מה שהיה בבית לאחיות שלי, חוץ מאת הדבר הזה. זה השלט, הבטחתי וקיימתי. זהו, מאז אשתי, מה עם הבריכה? מאז אשתי כבר נהייתה פרופסור, אני לפני 10 שנים קיבלתי תואר דוקטור לשם כבוד באוניברסיטת בר אילן, כך שאני חושב שמילאתי את ההבטחות לאמא שלי, בשנת 2004 קנינו בית בקיסריה, בית לסוף שבוע כזה, ובבית הזה יש בריכת שחייה מאוד יפה, שאמא שלי זכתה לראות אותה. אז את ההתחייבות שנתתי בגיל 14 לאמא שלי, קיימתי במלואה. זהו, אני למרות זאת מתעקש, ומגיש בקשה לישיבת נחלים, ולמדרשייה בנועם, עובר בשני המקומות, מעבר לפסים שמילאתי, בשני המקומות עובר מבחן אישי מול ראש הישיבה, בשני המקומות אני עובר אותם בהצלחה גדולה, ומתקבל גם לנחלים וגם למדרשייה, ומחליט לבחור בנחלים. אני חושב שאחד הסיבות שבחרתי בנחלים, כי פשוט נחלים זה מרחק של בערך שעה הליכה, זה 7 קילומטר מפתח תקווה, שעה הליכה מהבית, הרבה יותר קרוב, מדרשיית נועם הייתה בפרדס חנה, וגם עבר לי המחשבה כאחד שנורא אוהב כדורגל, שעם ישיבת נחלים אני אוכל מדי פעם להתפלח, וללכת לראות משחקי כדורגל בשבת בפתח תקווה. זהו, אז עברתי לישיבת נחלים, ישיבת נחלים זה ישיבה עם פנימיה, חבר'ה מופלאים, אני בקשר איתם עד היום, ארץ ישראל הכי יפה שיש, כיפות סרוגות, עם מחויבות מלאה למדינת ישראל, לצבא ולמיסים ולהכל, כלומר, הקטע הזה שדת והתחייבויות למדינה לא הולכים ביחד, זה המצאה של אנשים רעים, זה הולך ביחד נפלא, אלה היו אנשים שהיו איתי בישיבה, אלה אנשים שאני חבר שלהם עד היום, ובקשר איתם עד היום, 2 ראשונות עברו בסדר, בתום השנה השנייה, באחת השבתות, החלטתי ביחד עם עוד חבר בשבת, ללכת לראות משחק של הפועל פתח תקווה, היה משחק חשוב, הפועל פתח תקווה נגד מכבי תל אביב, ודרך השדות של כפר סירקין, התפלחנו, ברחנו מהישיבה, שאף אחד לא יודע, כדי ללכת למשחק, ואיך שיצאנו מהכביש הראשי, בדיוק עבר שם מנהל הישיבה, הרב בגד, וראה אותנו, שמיר ווידרמן, מה אתם עושים פה? לא אמרנו למשחק כדורגל, אמרנו אנחנו הולכים הביתה לפתח תקווה. אוקיי, סגר את האירוע, למחרת ביום ראשון קרא להורים שלנו, ואמר לשנינו, אתם מסולקים מהישיבה. הוא הבין לאן אתם הולכים? אני לא זוכר אם הוא הבין,
אני לא זוכר, אני זוכר שהוא סילק... זה היה אירוע מספיק קיצוני כדי שיסלקו מהישיבה? כנראה שהוא ידע שאנחנו הולכים לכדורגל, כי הוא זימן אותנו ביום ראשון, לאן ברחתם, למה ברחתם, החליט לסלק אותנו מהישיבה. כמובן ההורים התחילו לעלות אליו באופן קבוע ולבקש שיוותר, ולוידרמן ויתרו ראשון, כי הוא היה אחד משני המצטיינים של המחזור, לי לקח להם זמן לוותר, אז בינתיים החלטתי, כיוון שלא רציתי להישאר בלי פתרון, אז החלטתי להירשם לתיכון הדתי בעיר פתח תקווה, תיכון ישורון. אחרי שהתקבלתי לישורון, הודיעו לנו עם ישיבת נחלים שאוקיי, אתה יכול לחזור לישיבה, אבל אבא שלי נורא נעלב שאת וידרמן קיבלו ולי לקח זמן, והוא החליט שהוא לא רוצה שאני אחזור לישיבת נחלים, ונשארתי בישורון. גם כן היה בית ספר מקסים. הדבר היחידי, האמת היא שקצת הפריע לי בישורון, זה שבישיבת נחלים, אז לא היה 5 יחידות, היה מה שנקרא מגמה ריאלית והומנית. אז המגמה הריאלית בישיבת נחלים, היה מתמטיקה ופיזיקה, שמאוד אהבתי. והמגמה הריאלית בישורון, היה מתמטיקה וכימיה, וכימיה מאוד לא אהבתי. להוציא הדבר הזה, הכל היה נפלא, כיוון שהיה לי זמן פנוי שזה לא היה פנימייה, אז התחלתי לעשות הרבה ספורט, שיחקתי פינג פונג שולחן בקבוצת אליצור פתח תקווה, שהייתה אחת מהקבוצות הטובות בארץ. בשלב מסוים בשמינית, גם ניסיתי להתחיל לשחק כדורגל בהפועל פתח תקווה, למרות שלא שיחקתי שם אף פעם, ולקפוץ ישר לגיל נוער זה נורא קשה, אבל מישהו ראה אותי משחק בשכונה, מישהו שמשחק בהפועל פתח תקווה, בחור בשם שאול נחום, שהיה שוער של הנוער, ראה אותי משחק בשכונה, אמר לי, מאיר, אתה חייב לבוא לשחק בהפועל פתח תקווה. אמרתי לו, אבל אני לא יכול, אני דתי. הוא אמר לי, גם אני דתי, ואני משחק שם, בשבתות אני משחק. אמרתי לו, אבל לא יקבלו אותי, לא גדלתי שם. הוא אמר, תבוא, אני רוצה שיבחנו אותך. באתי למבחן אחד, בסוף המבחן ניגש אליי מנהל הקבוצה, אחרי שהוא דיבר עם המאמן, נותן לי פתק לקנות נעלי כדורגל בעיר פתח תקווה, לך תקנה נעלי כדורגל על חשבוננו, וממחר בבוקר אתה שחקן הפועל פתח תקווה. קניתי נעלי כדורגל, התאמנתי בהפועל פתח תקווה, ולפני שהתחלתי לשחק, ההורים שלי גילו שבעצם הצטרפתי להפועל פתח תקווה, ואמרו לי, מה פתאום, משחקים בשבת, נוסעים בחוץ לארץ, אוכלים לא כשר, אתה חייב לעזוב, ואחרי רומן קצר של כמה חודשים, נאלצתי לעזוב, והפעם היחידה שחזרתי לשחק כדורגל מסודר, זה היה אחרי זה שהתגייסתי לצבא, בנבחרת בית ספר לטיסה, אבל הכדורגל היה חלק מאוד משמעותי בילדות שלי, מאוד אהבתי לשחק כדורגל, והייתי אוהד גדול של הפועל פתח תקווה. סיימתי את לימודיי, לפני שסיימתי בעצם את הלימודים. חוץ מכדורגל, יש עוד קצת חוויות מהתיכון? חברים. טיולים, משחקים, חברים. אני זוכר שאחרי מלחמת 6 הימים, 67, כשאני בדיוק בין שישית לשביעית, אבא שלי לוקח אותי לטיול על התעלה, שממש כאילו שבועות אחרי שכבשו את התעלה, אבא שלי לחם בחטיבה 7 במלחמה, גם במבצע קדש וגם במלחמת 6 הימים, הוא לקח אותי להראות לי את התעלה ואת כל מה שנקרא סיני. אני זוכר זה דבר שליווה אותי אחרי הרבה שנים החוויה הזאת. בישיבת נחלים לפני הטיול הזה על התעלה, המורים שלנו בישיבה אחרי המלחמה לקחו אותנו לרמת הגולן, להראות לנו את רמת הגולן, לראות איזה אצבע אלוהים גדולה הייתה ברמת הגולן. תראו איך אפשר לכבוש את רמת הגולן בלי אצבע אלוהים. אני זוכר שזה דבר שמאוד הפריע לי, כי אם זה אצבע אלוהים אז למה נהרגו כך הרבה אנשים. היה לי די משבר באותו שלב. אם אני יכול לתאר איזושהי נקודה שבה אני מתחיל לשאול את עצמי שאלות לגבי הדת, זו אותה נקודה שבה הרבנים שבזמן המלחמה התחייבו מתחת לשולחנות, איך שהמלחמה הסתיימה, מלחמת 6 הימים, הסתיימה בניצחון גדול, לוקחים אותנו להראות לנו את רמת הגולן, ואמרו לנו, תראו, בלי עזרה מלמעלה, אף אחד לא מצליח לנצח את זה. אני זוכר שזה מאוד הפריע לי, אבל בעצם את הכיפה הורדתי רק שהתגייסתי. ניהלת, מהבית זה ברור שהמשיכו, אבל אתה אישית, ניהלת אורח חיים דתי, כלומר באמונות שלך, אני הייתי בחור דתי, אהבתי את הדת,
אני גם היום חושב שדת זה דבר מקסים, אם אתה מוציא מהמעטפת את הנושא הזה שנקרא יש אלוהים אין אלוהים, אף אחד לא יודע לענות, זה עניין של אמונה. אם אני מוציא מהמעטפת יש אלוהים אין אלוהים, וכל מה שקשור לכפייה וסחטנות וערכים שלי, דת ברמה של כיבוד אב ואם, הצנע לכת, לאהוב את החבר, לעזור לקהילה, כל הדברים, ערכים, במילה אחת ערכים. כל הדבר שקשור בערכי הדת, זה דבר מקסים, זה דבר נהדר, אני עד היום מחובר לדבר הזה, הקטע של להפוך את הדת לכלי פוליטי או כלי כפייתי, אני חושב שזה עבודת אלילים, ואני לא יודע אם יש עולם הבא, אני לא יודע כמו אף אחד, אם יש עולם הבא או אין עולם הבא, אבל אם יש דבר כזה, אני חושב שחלק גדול מהמנהיגים הדתיים של המפלגות הדתיות בארץ, לא יזכו להיות בגן עדן, בגלל הדרך שבה הם גרמו לחילוניים לשנוא דבר מקסים שנקרא דת. זה האמירה בנושא הדתי. לקראת סוף השמינית, מתחילים להתלבט לנושא הגיוס, ואני אומר לחבר'ה שאני הולך לצבא, אחת האופציות שאני רוצה זה ללכת לקורס טייס, החבר'ה קצת צוחקים עליי, כי בילדותי, ממש מגיל 6, אני זוכר את עצמי מגמגם, לא מגמגם קשה, אבל מגמגם. כלומר, כשאני רוצה להגיד מגמגם, אני אומר מגמגם, ממש ברמה כזאת, זה הפריע לי מאוד, זה פחות כנראה הפריע לאחרים, אבל אני יכול להגיד לכם כמגמגם לשעבר, מגמגם סובל הרבה יותר מאלה שמקשיבים למגמגם. זו בעיה שלפעמים, כשהגמגום הוא קשה, גם מתפתחת לבעיה נפשית. אצלי זה לא היה מקרה, והחבר'ה צוחקים עליי, אומרים לי, מאיר, איך אתה תלך לקורס טייס? אתה תמריא עם המטוס, וכשתרצה לנחות, תרצה לבקש מהבקר רשות לנחות, ועד שתגמור לבקש, ייגמר לך הדלק. זו הייתה הבדיחה של החבר'ה, ולמרות הבדיחה הזאת שהתגייסתי, הגשתי מעמותות לקורס טייס, זה לא כמו היום שעושים את המבדקים לפני, אז כל המבדקים היו רק אחרי הגיוס, התגייסתי, ביקשתי ללכת לקורס טייס, הייתי במיון עם עוד איזה 60-70 חבר'ה, המיונים לקחו 3 ימים, בסוף ה3 ימים אספו את כולנו, וקראו לנו ואמרו כל מי שאנחנו אומרים עכשיו, אנחנו מבקשים לצאת מהשורות ולעמוד בצד, ומכירים שמות, מכירים גם את השם שלי, ועכשיו אני ברור היה לי שלא עברתי את המבדקים, כי בבדיקות העיניים הם מצאו שיש לי איזה בעיה בראייה שהיא לא 6-6, והפסיקו לי את הבדיקה, לא סיימתי בכלל בבדיקות העיניים. ואז אני יוצא ואני עומד ליד החבר'ה שקראו בשם שלהם, שאתה רואה לפי הפנים שזה החבר'ה הטובים, הקיבוצניקים, ואני אומר, חבר'ה, משהו פה לא מסדר, כי אני לא סיימתי את הבדיקות, וכאילו לא יכול להיות שאתם לא עברתם. ואז אומרים, כל אלה שקראנו בשמותיהם, אנחנו משאים לקחת את הפקל, זה נקרא, איך קראו לזה? קידבק. את הקידבק, לקחת את הקידבק, ומחר הם מבקשים להיות בשדה דוב, אתם יורדים לחצרים, לעשות גיבוש. אני מרים טלפון לאמא שלי, אני אומר לה, אמא, תראי, אמרו לי שעברתי את המבדקים, מחר אני אמור לרדת להתחיל את הגיבוש של קורס טייס, לדעתי יש פה טעות, אבל זה מה שקורה, וזה מה שהיה. ולמחרת ירדתי עם כולם לגיבוש, ירדתי לקורס, גמרתי את הגיבוש, עשיתי את הקורס, התחלתי במגמת טייסים, עברתי בהמשך למגמת נווטים, מאוד נהניתי מהטיסות. אתה עושה את זה מהר מדי, אתה עושה את זה מהר, במהירות הכל אתה עושה את זה. בוא תתאר לנו קצת את הגיבוש. אני אספר את זה הרבה יותר בהרחבה, אני פשוט קופץ לנושא המשקפיים, ולקראת סיום הקורס קוראים לי, כמו שקוראים לכולם, וגם לפני סיום הקורס שולחים אותך עוד פעם לבדיקות רפואיות, כמו לפני תחילת הקורס. ואז מפקד הקורס שלנו מסתכל על התיק שלי, ואומר, שמיר, יש פה איזה משהו לא מוזר לי, אתה בכלל לא עברת את הבדיקות הרפואיות כמו שצריך. אתה יודע מה? המפקד שלי מסתכל על הנייר ואומר, מאיר, משהו פה לא הגיוני, אתה לא עברת את הבדיקות הרפואיות בכלל, היה לך איזה בעיה בעיניים. אבל אתה יודע מה, סיימת את הקורס, בוא תיסע, נראה מה הם יגידו.
אני נוסע לירפה, לעבודה רפואית, הם מסתכלים על התיק שלי, אומרים, מאיר, היה פה איזו תקלה, כאילו, אבל אתה יודע מה? התקלה שלך בראייה היא לא כזאת שלא מצדיקה, שמצדיק שלא תקבל כנפיים, אנחנו נאשר לך לקבל את הכנפיים, אבל תוכל לטוס עם משקפי ראייה מיוחדים שנעשה לך. וכך סיימתי את הקורס, אפרופו הקטע הזה של הבדיקות רפואיות. עכשיו אני ארחיב קצת על הנושא הקורס. אמנם הקורס התחיל לא מבחינתי, אלא מבחינת האווירה ברגל שמאל, כי כשהיינו בגיבוש אתה לא טס, בגיבוש רוצים לראות איך אתה מתנהג, עושים לך כל מבחנים יותר שקשורים לאישיות, שלא קשורים בכלל לטיסה, והמון עבודות רס"ר, מה שנקרא בצבא, ואנחנו נמצאים בעבודות הרס"ר שלנו, ותוך כדי עבודות הרס"ר ממש כמה שבועות אחרי שהגענו לחצירים, מסתכלים למעלה מהשמיים, רואים שני פייפרים, בשלב הראשון של הקורס, שזה בקדם מכין, טסים על פייפרים, ושני פייפרים עושים הקפה, נכנסים אחד בשני, נהרגים 4 חבר'ה, כך מתחיל לנו פחות או יותר הקורס טייס, כמובן שהתעשתנו מהר מאוד, חוויה לא נעימה, התחלנו את הקורס, אני בקדם מכין, בשלב הקדם מכין, אני חייב להרגיש שהגשתי ממש לא רע בטיסות, אבל כנראה שהמדריך שלי חשב שאין קשר בין ההרגשות שלי ליכולת שלי, ואמר לי, אנחנו חושבים שאתה בחור מאוד מוכשר, אתה יכול להגיע מאוד רחוק, אבל לא כטייס אלא כנווט, ואתה מוזמן לפגישה אצל מפקד הבית ספר, מפקד בית ספר לטיסה, אני חושב שבאותה תקופה מפקד בית ספר לטיסה היה פורמן, איש מקסים, קרא לי, אמר, שמיר, אומנם מיינו אותך לקורס טייס, אבל אתה יודע, בקורס טייס יש כמה מגמות, אחד מהם זה מגמה של נווטי קרב, ואנחנו חושבים שאתה עם יכולות שלך, תוכל להיות נווט קרב מצטיין, ויהיה לך מאוד קשה להצליח, יכול להיות שכן, אבל זה ייקח יותר זמן, בתור טייס קרב, ואני מאוד ממליץ לך לעבור למגמת נווטים. כיוון שמאוד נהניתי מהטיסה, למרות שהתחושה היא תחושה שאתה רוצה להיות טייס, לפני שאתה רוצה להיות נווט, אבל מאוד נהניתי הטיסה, בעיקר נהניתי מהחבר'ה מסביב, התלבטתי גם עם ההורים שלי, והחלטתי שאני נשאר בקורס, ואני חושב שעשיתי החלטה ב100% נכונה, גם לקריירה הצבאית שלי וגם לחיים שלי. הסביבה החברתית הזאת, של החבר'ה, של האיכות, של היכולת להתאמץ ביחד, היכולת לתחקר ביחד גם את ההצלחות וגם את הכישלונות, היכולת להסתכל על אחרים לידך כל הזמן, שמשמשים לך דוגמה בכל רגע נתון, כי זה באמת אנשים מופלאים. אני חושב שזה הדבר שמאוד עזר לי לעצב את האופי שלי ואת התשוקות שלי, ואני חושב שיש דבר שאני צריך לציין אותו, הדבר הכי משמעותי כקיבוצניק שגר בבית של 28 מטר בפתח תקווה, למה שאני נמצא היום, אני חושב שהדבר הכי משמעותי זה השירות הצבאי שלי. שירתתי בקורס בתקופה שבין 69, הייתי צריך בעצם לעמוד במזרח כנפיים ביולי 71, אבל בגלל שהגיעו פנטומים למדינה, ממש תוך כדי שאנחנו היינו בקורס, הגיעו פנטומים ראשונים, והיו צריכים להכשיר צוותים, ולא היו כמעט נווטי קרב, כי היו כמה מטוסי ווטור, זה היה מעט מאוד, והגיעו הרבה מטוסי פנטום, אז החליטו לקחת חבר'ה, לעשות להם הכשרה מהירה, במקום לעשות 20 חודש קורס, כמו כל החברים שלי, לקחו כמה חבר'ה מאיתנו, קיצרו לנו את הקורס ל-16 חודש, עמדתי על מסדר כנפיים, כעבור 16 חודשים, קיבלתי את הכנפיים, מהמסדר כנפיים נשלחתי לקורס הסבה בטייסת 201 בחצור, ושסיימתי את קורס הסבה ב-201, נשלחתי לעשות סימולטור בטהרן, ומשם נשלחתי לטייסת. כל הדבר הזה היה סוג של הכשרה מואצת, כדי שתוכל להגיע מהר לטייסת, כדי להשתתף במלחמת ההתשה, שבעצם הפנטומים והסקיירוקים היו עמוד השדרה של המלחמה בתקופת מלחמת ההתשה. הגעתי לטייסת אחרי ההכשרה
בטהרן, ולצערי מלחמת ההתשה הסתיימה. כולנו רוצים לטוס ולהילחם, היא הסתיימה. כמה מילים אפרופו הסיטואציה הקשה היום עם איראן. אני הייתי באיראן 3 שבועות, גרנו במקום הכי יפה באיראן, זה כמו השדרות רוטשילד של טהרן, זה נקרא פלאווי סטריט, במלון מצוין, היינו 2 בחדר, אני הייתי עם אריה פרל, ז"ל, גרנו 2 בחדר, היינו משלחת לדעתי של 20 ומשהו, טייסים ונווטים, מחוץ לטהרן, היה בסיס של הצבא האמריקאי, שהיה בו סימולטור לפנטום, לכן טסנו לטהרן, אכלנו בחדר אוכל קצינים של הבסיס הזה, את האוכל הפרסי של צלחת מלאה אורז, ולמעלה קוביות בשר עם חמאה, אני חייב להגיד חוויה, בכלל כל האווירה באיראן הייתה נהדרת, אנשים נחמדים, בלגן גדול בעיר, עיר מאוד צפופה, בלגן גדול, אנשים מאוד נחמדים, מאוד סימפטיים, אי אפשר היה לחלום בכלל, של עשרות שנים אחרי זה, תעלה שמה לשלטון, מפלגה איסלאמית קיצונית, פנאטית, כל כך לא נורמלית, מתחשב למה שהיה בתקופתנו. אני רק מתקן אותך, לא עשרות שנים, 10 שנים, 9 שנים. כן, נכון, 10 שנים, 10 שנים אחרי. זהו, אז כמו שאמרתי, אני חוזר מאיראן, נשלח לטייסת, טייסת 69, נשלחנו 4 חבר'ה לטייסת, 4 חבר'ה, היינו 4 נווטים לטייסת, שזה היה יוסי בולס, שהיה חניך, דוקטור יוסי בולס, שהיה חניך מצטיין של הקורס שלנו, אני, בחור בשם שוקי וולפסון מקיבוץ אפיקים, ובחור בשם גורי ישראלי מקיבוץ כנרת. אנחנו משרתים שם בשנת 71, השנה אנחנו מגיעים, אנחנו עוברים את ההכשרה המבצעית, לקראת סוף השנה כולנו מקבלים כאילו הגדרה שאנחנו יכולים להיות מבצעים בטייסת, עושים כוננות בשבת, עושים גיחות מבצעיות. 72, לקראת אמצע 72 זה תקופה שבה לכל אחד, גם טייסים ונווטי קרב שגומרים את הבית ספר והולכים לטייסת, אחרי תקופה מסוימת נשלחים או לבית ספר להיות מדריכים, או לקריה למחלקת מבצעים. אביהו בן נון היה מפקד הטייסת, ואביהו בן נון מסיים את התפקיד שלו כמפקד טייסת, ועובר להיות ראש ענף מבצעים, ראש ענף תקיפה, במטה חיל האוויר בקריה, ומבקש מבולס וממני, לעבור איתו למחלקת מבצעים, ולא ללכת לבית ספר לטיסה, וזה מה שעשינו, הלכנו איתו למחלקת מבצעים, אתה בעצם 4 ימים אתה נמצא בקריה, ויום אחד אתה נמצא בטייסת, כל שבוע, אתה ממשיך לטוס, אבל זה נקרא הצח, הצבת חירום, אתה בעצם משרת בקריה לתקופה של שנה וקצת, באותה תקופה כיוון שהרגשתי משועמם, נרשמתי ללימודי כלכלה באוניברסיטת בר אילן, ועשיתי זה ככה דרך אגב, ואז בשנת 73 פורצת לה מלחמת יום כיפור. אני חייב לציין שלפני שפרצה מלחמת יום כיפור, היו לנו בשנת 73, אפילו בסוף 72, היו פעמיים לפני מלחמת יום כיפור, שהצבא המצרי עושה תרגיל ענק, שהמודיעין נכנס להיסטריה, בטוח שיש מלחמה, כל המילואים, לא כל, אבל מגייסים המון מילואים, כולם בכוננות מלחמה, התרגיל מסתיים, כל המתח יורד והכל נרגע. על מתי אתה מדבר? על שנת 70 וסוף 70, תרגיל אחד בסוף 72, ותרגיל אחד במאי 73. כוננות כחול לבן. כוננות מטורפת, זה חלק מההטעיה שעשו לנו ביום כיפור, חלק מההטעיה שמלחמת 7 באוקטובר חרבות ברזל גם. אותו דבר, בעצם מרדימים אותנו. ואז באוקטובר 73, אני מזכיר לכם, אני עדיין בקריה, טס בטייסת אבל משרת בקריה, באוקטובר 73 הם עושים את אותו תרגיל, והפעם יש החלטה של הפיקוד, אי אפשר כל פעם להשבית את המשק ולגייס מילואים, וזה בטח תרגיל ונעשה איזה משהו מינורי. אבל מתחיל להיות סימנים שהם סימנים שונים. לא את כולם אני יודע, רק אני זוכר שבטייסת מדברים
על האירוע של אוקטובר 73 בצורה שונה מאשר על מאי 73. וכשאני ביום חמישי ושישי ברביעי ובחמישי לאוקטובר נמצא בטייסת בתור רצח, אומרים לי בטייסת, תשמע, אנחנו נשחרר אותך, אבל תשאיר טלפון פתוח. אמרתי, אבל רגע, אבל מחר זה יום כיפור, אני בית דתי. אמרו, שמיר, אם אתה רוצה ללכת הביתה, אתה יכול ללכת הביתה כמו כולם, תשאיר טלפון פתוח, כי נראה שהמתח פה הפעם הוא מתח יוצא דופן. אני עוזב את הטייסת, אני נוסע הביתה, אני עובר בדרך אצל החברה שלי, שהיום היא אשתי, תכף נדבר עליה, אני עובר אצל החברה שלי, אני נוסע הביתה, ואני אומר להורים שלי מבית דתי, חבר'ה, באתי לחופשת יום כיפור, אבל חייבים להשאיר את הטלפון זמין. אמרו לי, מאיר, ככה אתה מתנהג? בחור ישיבה, אנחנו מבינים, אנחנו מכבדים את הכל, אבל טלפון ביום כיפור, אמרתי, הכל בסדר, מחר הולכת לפרוץ מלחמה, ואם לא יהיה טלפון מחובר בקיר, אנחנו לא, זה היה הטלפונים של פעם, טלפון בקיר, אני חייב לחזור חזרה לטייסת להיות בכוננות. קיבלו את זה, ישנתי בחדר נפרד, רק בחדר הזה חיברו את הטלפון, כמובן שהטלפון צלצל ב-6 בבוקר, ואני מתלבש ונוסע לטייסת, ובדרך אני גם זוכר שבאחד הרחובות, למרות שזה היה מוקדם בבוקר, היו איזה שני דתיים שזרקו עליי אבנים, מה פתאום אני נוסע ברחוב פרנקפורטר בפתח תקווה, מה פתאום אני נוסע ביום כיפור. נחזור קצת אחורה. כשאני מגיע לטייסת ב-1971, כעבור 3 שבועות אני מקבל חופשה ראשונה מהטייסת, חופשה של יום חופש כזה, כאילו אתה יוצא אחר הצהריים, ואתה צריך לחזור בערב של המחרת. אני מרים טלפון לחברה שלי מבני עקיבא, חנה בואי ניפגש מחר בחוף הילטון בתל אביב, יש לי חופשה של יום. עכשיו זה לא היה חברות אינטנסיבית, אבל אצלי היא נקראתה החברה שלי, זה חברה במונחים של בני עקיבא, זה במקרה הגרוע יד ביד, ואנחנו קובעים בחוף הילטון למחרת, ולמחרת אני מגיע לחוף הילטון, מתיישב ליד אחד מכיסאות הנוח, היה כיסאות הנוח, רובם היו דפוסים, היו בגדים עליהם, ואנשים היו במים, זה היה יולי, אני יושב על אחד מכיסאות הנוח, ופתאום יוצאות איזה 2 בחורות מהים, עם ביקיני, ילדות בנות 16.5, חופשה של בין שישית לשביעית, ומסתבר שהבגדים שלידי זה הבגדים שלהם, והן מתיישבות לידי, וחנה, החברה שלי מבני עקיבא, הבריזה ולא הגיעה, וזאת שלידי התחילה לדבר איתי, והייתה שיחה מאוד נעימה, בסוף השיחה ביקשתי ממנה את הטלפון, והיום אנחנו 51 שנים נשואים, ו54 שנים ביחד, 71, 25, 74 שנים ביחד, אני מספר את זה כי סיפרתי על ערב יום כיפור, ערב מלחמת יום כיפור, שבו אני מגיע הביתה, אני עובר דרך עדינה, דרך החברה שלי, עוצר, מחבק אותו, מנשק אותו, אומר לה, עדינה, באתי לחופשה ליום כיפור, אבל אני כבר אומר לך, אין סיכוי שאני אשאר כל יום כיפור בבית, לדעתי יחזירו אותנו חזרה, מחר תהיה מלחמה. כלומר, יש פה איזה קטע מוזר, שאני לא זוכר בדיוק את הפרטים שלו, אבל לכולנו היה ברור שמחר תהיה מלחמה, ומשום מה ההתנהלות של הצבא לא גיבתה את התחושה הזאת. זה היה קטע נורא מוזר. לא היה גיוס מילואים, ואחרי שהיה גיוס מילואים, היה גיוס מילואים לא מלא, כל הדברים האלה נבנו בשלבים, זה היה קטע מאוד מוזר. אני נוסע באוטו לטייסת. רגע, אני רוצה להבין רגע, זה חשוב לי הנקודה הזאת. אתה בעצם אומר, הייתה לנו תחושה של מלחמה, אבל אף אחד לא דיבר איתנו שיש מלחמה. אני מוזן משני מקורות אינפורמציה. מקור אחד זה בטייסת שאני נמצא, ומקור שני זה במטה חיל האוויר ששם אני משרת. אני עושה את שני הדברים האלה במקביל, בשנת 73 עד המלחמה. ובשני המקומות האלה, עוד פעם עולים כל הסימנים האלה של התרגילים של המצרים, אבל אתה מבין מהאנשים שמבינים שם, אתה מבין שהפעם הסימנים הם אחרים. משפחות הטייסים הרוסיות אולי? הנושא של הפינוי של הרוסים,
אני לא רוצה עכשיו סתם להמציא דברים שאני יודע בדיעבד, כי בדיעבד אני יודע בדיוק מה ידעו, אבל אני לא אומר שאני ידעתי את זה אז. אבל למרות שלא ידעתי את זה אז, לכולנו היה, במאי לא אמרנו את זה, באוקטובר אמרנו את זה, מחר תהיה מלחמה, לכולם היה ברור את הדבר הזה. פורצת המלחמה, אגב לא פורצת המלחמה, יום כיפור בבוקר, 6 בבוקר, טלפון, תבוא מיד הטייסת. אני נכנס לאוטו ואני נוסע, ואז אני מקבל טלפון מהמפקד שלי בקריה, הוא אומר, שמיר, תסתובב, אתה לא נוסע לטייסת, אתה נוסע לקריה, כי אנחנו צריכים להוציא את הפקודות, אם תהיה מלחמה, אנחנו רואים פה על כל הפקודות של התקיפות וההגנה האווירית, כל הדברים האלה, אתה תהיה פה כמה ימים, ואחרי זה תצא לטייסת, ואז אני ממש בחוסר חשק מופגן, מגיע לקריה, המפקד שלי בחור מקסים, עודד ארז, תת אלוף, באותה תקופה הוא סגן אלוף, מגיע לקריה ואומר לו, עודד, אני הלכתי לקורס טייס בשביל לטוס, לא בשביל להיות פקיד. הוא אומר לי, נכון, אבל עכשיו אתה חייב להיות פה, ברגע שאני אוכל לשחרר אותך, אני אוכל לשחרר אותך, ובאמת את 3-4 ימים הראשונים אני עושה שם, אני ממש מקטר, גם אני וגם הבן זוג שלי, לב-ארי, לייבו קראו לו, יוסי לב-ארי, מקטרים, הוא היה מ-201, אני הייתי מ-69, באמת כעבור כמה ימים הוא אומר לנו, אוקיי, תלכו לטייסת, אנחנו הולכים לטייסת, טסים לטייסת, ויוסי, אני והוא, כל אחד בנפרד, טיסות שונות, אנחנו עולים על טיסות, שנינו תקפנו בטיסות הראשונות שלנו במצרים, תקפנו במצרים וסוריה, כלומר, תלוי מה היה על השולחן, הרי אין משמעות בטייסת פנטום, אם אתה תוקף, זה לא קשור איפה אתה נמצא, אם יש משימה בסוריה, אתה תוקף בסוריה, אם יש משימה במצרים, אתה תוקף במצרים, המשימה הראשונה הייתה במצרים, ובמשימה הזאת יוסי, שאיתי ביחד עזב, המטוס שלו נפגע, נופל בשבי, ולדעתי הוא היה 8 חודשים בסוריה. לא, בשבי המצרי. בשבי המצרי לא היו 8 חודשים, צריך לי לתקן אותך. אז כמה היו? יותר? בנובמבר כבר חזרו, בגלל שהארמיה השלישית הייתה מכותרת. 8 חודשים, זה היה בסוריה. אוקיי, אז הוא נמצא בשבי המצרי, עם כל החבר'ה שנפלו שם, אני באמת לא זוכר את הסוגיה שכמה זמן הם היו, אבל זוכר זה היה שבי קצר. קצר זה... בניגוד לשבי של... אבל אני רוצה לשאול אותך, רגע, אני עוצר אותך. 4 ימים האלה כשאתה במטה, ואתה בטח שומע סכנת חורבן הבית השלישי, אתה זוכר משהו מהימים האלה? א', אני זוכר הרבה, אבל אני בשום שלב, למרות ההפתעה, ולמרות הזה שהם עוברים את התעלה, ולמרות הנאום הנוראי של משה דיין, בערב הראשון שכאילו חורבן הבית, אני זוכר שבכל שלב היה ברור לי, שגם אם התחלנו במצב הכי קשה, 100% אנחנו ננצח. לא היה לי אפילו שנייה, והייתי במקום שהוא יותר משמעותי מהטייסת, מבחינת כמות המידע. כי זה המקום, זה חדר הלחימה של הצבא. היה לי ברור לגמרי שהתחלנו במצב לא טוב, ומצב נוראי, ויש הרבה עבדות, אבל היה ברור לי שתזכור, אני גם 5 שנים, 6 שנים לפני כן, הייתה מלחמת 6 הימים. זה ברור לו שאנחנו יותר חזקים, ברור שהם הפתיעו אותנו, ברור שכתוצאה מההפתעה הזאת, המלחמה תהיה יותר קשה, ברור שכתוצאה מההפתעה הזאת, יהיה לנו יותר נפגעים והרוגים, לצערנו. אבל לא היה לי בשנייה אחת מחשבה, גם לא אחרי הנאום הנוראי של דיין, שאנחנו הולכים לאבד את המדינה. אני שואל אותך היום, שאתה תחזיר לי אחורנית, זו הייתה הרגשה אישית שלך? אני מדבר על הרגשה אישית, אני חושב שאני יכול לדבר על הרגשות של החבר'ה שלי בטייסת, כי בקריה... לא, אני מדבר על הימים שאתה בקריה, אלה הימים הקריטיים, דוגמן 5, תגר, נופלים מטוסים. אני לא זוכר בשום אני זוכר אנשים עם פנים לבנות, אני זוכר אווירה נוראית, אנשים בקושי מדברים, מתעסקים רק בעבודה, לדעתי לא ישנתי שעה אפילו בימים האלה, ואם ישנתי אני לא זוכר, כלומר אתה כל הזמן מתעסק עם להגיב למה שקורה, כי מייצרים פקודות חדשות, אתה בעצם מכין את עצמך לדוגמן, ובעצם דוגמן בטל, ואתה עושה תגר, והגנה שמי המדינה או לא,
כל הדברים האלה, כאילו הכל בריל טיים, משחקים עם הכללים האלה, עם כל החבר'ה המנוסים שעומדים לידך, עם אביהו ופורמן ובני פלט, כל החבר'ה שמנהלים שם את האירוע. אני זוכר אווירה קשה. הבן אדם היחידי שאני זוכר שמדבר על סכנה קיומית זה משה דיין בנאום שלו. אני לא זוכר אף אחד מהאנשים שלידי מדבר על אובדן מדינה חוץ ממנו. כן, זה היה בלילה הראשון, אפשר להבין אותו, הוא ידע דברים הכל בסדר, לא כולם ידעו. אבל אחרי שאנשים שמעו אותו, עדיין אתה בא בהתחלה למטה, וכמה ימים אחרי אתה בא לטייסת, אנחנו ממריאים, חוצים את הגבול לתוך הטילים וחוזרים, ויוצאים רביעייה וחוזרים שלישייה, יוצאים זוג וחוזרים אחד. אין אחד שמדבר על הקטע של חורבן בית, או שאנחנו הולכים להפסיד במלחמה. כולם מבינים שהמלחמה הזאת היא הקשה ביותר שהייתה במזרח התיכון למדינת ישראל אי פעם. אף אחד לא מדבר על הקטע שאנחנו הולכים להפסיד. אף אחד. לא מישהו שהיה בסביבה שלי. כמובן שבטייסת זה היה אחרת לגמרי. כמה זה יישמע למי שלא עבר את זה, לא יבין את זה. בטייסת אתה פורח. אמנם בטייסת אתה נלחם, אבל בטייסת עם החברים שלך. בטייסת אתה עושה את מה שימנו אותך. זה נכון, אתה ממריא, אתה הולך לגיחה לתקוף את סוללת חאן השייח בדרך לדמשק, ואיך שאתה טס בגובה הכי נמוך שאפשר, זה טיסה שנקראת טיסת חטף קוראים לזה, אתה טס הכי נמוך, ורק 2 מייל לפני המטרה אתה מתרומם, מזהה את המטרה, צולל, תוקף ובורח, כך קראו לסוג גיחה הזאת, וכשאתה מתרומם, אתה פשוט מרגיש שכל האדמה מתרוממת, גם עם הנ"מ, שמגיע בערך לגובה 7,000, וגם עם הטילים, שטילי בעיקר SA3, SA2, SA6 היה פחות, ואתה פשוט, אתה מתרכז, אתה רואה את כל הדברים האלה, אתה רואה את האדמה מתרוממת, ואתה מתרכז רק בדבר אחד, בלחפש את המטרה שאותה צריך לתקוף, לשחרר את החימוש, איך שאתה משחרר, אתה משחרר בערך במקום הזה, אתה כבר מתחיל את הפנייה המטורפת, לגובה פנייה המטורפת, כי ככל שאתה פונה יותר חד, לטילים יותר קשה להשיג אותך, נצמד לאדמה בגובה הקרקע, גם כן, כי שם לטילים יותר קשה לפגוע בך, ומחפש לראות שהזוג או הרביעייה שלך נמצאים לידך, ולוקח חזרה כיוון הביתה, כיוון מזרח אם זה במצרים, וכיוון מערב אם זה בסוריה. מלחמת יום כיפור, אני חושב שעשיתי 37 גיחות, כמות עצומה של גיחות. אני כמובן לא יכול, בסרטון כזה אני לא אעבור על כל גיחות, אבל אני רוצה אולי לספר על 2 גיחות שהן היו יוצאות דופן מבחינת החוויה. אחת, מלחמת יום הכיפורים פרצה הרי אחרי מלחמת 6 הימים, באמצע אמנם הייתה התשה, אבל אחרי מלחמת 6 הימים. במלחמת 6 הימים הערבים הוכרעו, כי בתחילת המלחמה חיל האוויר הישראלי תקף להם את כל המטוסים שמוד על הקרקע, ובעצם השמיד את חיל האוויר עוד לפני שהוא הצליח להמריא, את חיל האוויר המצרי. מה שעשו המצרים אחרי מלחמת 6 הימים, בעצם החליטו 2 החלטות מאוד מעניינות. אחת, שאם אצלנו הטובים לטייס, אצלם הטובים הולכים לטילים, כדי להגן על המדינה, כי אולי שם יהיה להם כן יתרון, בגלל הציוד הרוסי שהיה להם. וההחלטה שנייה, שאיך שמתחילה המלחמה, את המטוסי קרב הטובים שלהם, את המיג 21 MF, זה היה גולת הכותרת שלהם, הם מרחיקים מקו הגבול, הם הרחיקו אותם מאוד מערבה לכיוון לוב, כדי שלא נוכל להשמיד אותם. כמובן שלחיל האוויר הישראלי אין מושג כזה של רחוק, כשהוא רוצה לתקוף הוא תוקף. אנחנו ידענו שחלק ממטוסי ה-MF שלהם מתחבאים בבסיס שנקרא שוב רכית, שזה באזור הדלטה של הנילוס, ולקחו בטייסת זוג מטוסים שהולך לתקוף את שוב רכית. אבל בגלל הסיכון שזה גם רחוק וגם אולי בגלל ההגנה האווירית ששומרת על המטוסים,
אז החלטנו שאנחנו עושים שם גיחה שהיא פחות מסוכנת מבחינתנו, זה נקרא קלע, או בשפה המקצועית קראו לזה לופט, אתה בעצם טס בדממה אלקטרונית, זה לדעתי מעל שעה מעל הים, אחרי שטס מעל הים אתה פונה דרומה, אתה טס מעל, הכל זה אזור כאילו מדברי, אתה רואה רק חול צהוב מול העיניים, עם קווי חשמל שאתה טס יותר נמוך מהם, כשאתה מגיע כמה מיילים לפני המטרה, אתה מושך, אתה לא רואה את המטרה בכלל, בגובה מסוים אתה לוחץ על הפיקל, הקוד על פי התכנות בעצם, הטייס מטיס את המטוס ואתה מתכנת את מחשב ההפצצה, הטייס לוחץ על הפיקל, ולפי החישוב של המחשב מחשב איפה הפצצה צריכה להשתחרר, כדי לעשות קו בליסטי ולפגוע במטרה. אני זוכר שהיינו זוג מטוסים, במטוס המוביל היה אביהם סלע, חברי הטוב, במטוס השני היה דני סחף איתי, ולטוס מעל שעה בגובה נמוך, בזמן מלחמה, כשהמקם לא עובד, שהקשר לא עובד, הכל בדממה אלקטרונית, דממת אלחוט, שלא יגלו אותך, לא מוציאים מילה, בתוך התא אתה יכול לדבר, מחוץ לתא בתוך המבנה אתה לא יכול לדבר, כדי שלא יגלו אותך, הכל בגובה נמוך, הכל בשטח אויב, בזמן מלחמה, מתחת, במקומות מסוימים, עברנו מתחת לגשרים, ומתחת לקווי מתח גבוה, כדי לא להתגלות על ידי המקם שלהם. זה חוויה מטורפת, אנחנו תוקפים, משחררים את הפצצות, חוזרים חזרה, עדיין מילה לא יוצאת מהפה, אביהם סלע זה פשוט איש, טייס, אדם מופלא, טייס מופלא, ומפקד מופלא, מילה לא יוצאת מהפה, טסים לפי קודים שקבענו מראש, עולים חזרה צפונה, לכיוון הים התיכון, ורק כשאנחנו חוצים את קו החוף, ביציאה ממצרים, אביהם סלע אומר 2, גובה 2, הכל בניחותא כאילו שהוא יושב בסלון. היו לי הרבה שיחות עם אביהם סלע, על אותה גיחה, על הקור רוח שהוא גילה בגיחה הזאת, גיחה מאוד עמוקה, באופן טבעי מאוד מסוכנת, שהייתה מלווה לדעתי בקור רוח פשוט מופלא של המוביל, מה שהשפיע עלינו, על דני סחף ועליי בתוך התא, לתפקד באופן חופשי, באופן רגוע, מקצועי לחלוטין. דני היה טייס ותיק? דני היה טייס, הוא לא היה טייס ותיק כמו אביהם סלע, אבל הוא היה נחשב 2 דורות מעליי, מקיבוץ מעגן מיכאל, גם אח שלו אחרי זה היה טייס בטייסת. עוד שאלה לי לך, תיארת את התקיפת קלע, כן. אתם ידעתם בזמן אמת אם פגעתם או לא פגעתם? לא, זה רק אינפורמציה שאתה מקבל אחרי. ממי אתה מקבל את האינפורמציה הזאת? מהמודיעין, בדרך כלל מתעצות, אבל לא ידענו בזמן אמת. בקלע אתה לא יודע. אתה רואה שאתה עושה את הדבר הזה, אתה רואה את ההתפוצצות, אתה לא יודע אם זה פגע או לא פגע, זה בקלע. אז זו גיחה אחת. הגיחה השנייה הייתה גיחה גם כן מאוד מיוחדת, אנחנו הרי כל הזמן ניסינו לתקוף בדמשק, גם את המטכ"ל הסורי וגם את השדה תעופה שלהם, והייתה סוללת טילים מאוד בעייתית, שבעצם כמעט מכל מקום שרצית להגיע, היא חלשה על הפרוזדור הזה, שהביא אותך לקראת דמשק, והיינו חייבים להשמיד את הסוללה, וקיבלנו משימה לתקוף את הסוללה. זה היה גם כן רביעיית מטוסים או זוג מטוסים, אני לא זוכר, אני חושב שהיינו זוג, הלכנו לתקוף את סוללת חאן א-שייח. אנחנו טסים גם כן בגובה מאוד מאוד נמוך, אתה רואה, בגלל זה בסוריה, הגיחה הזאת מתבצעת בסוריה, אתה טס בגובה מאוד מאוד נמוך, מעל אזורי הקרבות, כלומר, אמנם באנו קצת מצפון, אבל עדיין אתה רואה את הקרבות, אתה רואה את העשן, אתה רואה את ההרס, אתה רואה את המלחמה למטה, אתה טס בגובה נמוך גם כן, גובה נמוך זה המעבר האחורי מעיף חול מאחורינו, עד כדי כך גובה נמוך,
עד שאנחנו מגיעים לאזור המטרה, פה זו הייתה גיחה של חטף, זה אומר, אתה צריך 2 מייל לפני המטרה, ו2 מייל בצד למשוך, אתה מושך, אתה צריך את כל הדבר הזה ב-40 שניות לסיים אותו, אתה ממריא, אתה מרים את האף, מבער מלא, הכל במהירות עצומה, מבער מלא, אתה צריך בשנייה להסתכל שמאלה ולראות שמה שאתה רואה זה מה שראית בטאצה, לזהות את המטרה, להטיס את המטוס לכיוון שהכוונת תהיה על המטרה, בשלב הזה פשוט הם כנראה ידעו שזו סוללה שירצו לתקוף אותה, כל האדמה מתרוממת, עם נון מהם ועם טילים, ואתה לא מתייחס לזה, אתה תוקף, אתה משחרר, אתה יורד לגובה נמוך, אני זוכר שלפחות פעמיים, אחרי ששחררנו, ועד שיצאנו מאזור הסכנה, אני צועק לדני שפיצר, שהיה טייס, שבור ימינה או שבור שמאלה, בגלל טילים שיושבים לנו לזנב. חלק מעבודת הצוות, זה לא רק תפעול המערכות, אלא גם ההסתכלות סביב, לראות מה מאיים עליך, ועם מה אתה צריך להיזהר. באופן טבעי, קדימה הטייס רואה יותר טוב, אחורה הנווט רואה יותר טוב. אני זוכר את זה מלפחות פעמיים, צועק לו שבור ימינה או שבור שמאלה, בגלל הטילים שעפו עלינו. מה, אתה רואה את הטילים באוויר? ברור. מעבר אתה לא יכול להגיד, אתה לא שובר לפני שאתה רואה. א', יש משפט בחיל האוויר שאומר, זה שהטיל שאינך רואה הוא שיפילך. אז יש משמעות עצומה לעשות הכל בשביל לראות. עכשיו, כשאתה רואה, אתה לא שובר מיד. כי אם אתה שובר, כשהטיל נמצא עדיין מרחוק, אז הוא מתקן. אבל כשהטיל כבר מגיע קרוב, ואז אתה שובר, הוא צריך לעשות פנייה כל כך חדה, זה המון G, הוא לא מחזיק את ה-G, ואז הוא נשפך החוצה. כלומר, לדעת מתי לשבור, זה חלק מההתנהגות מול הטיל. זה לא רק לראות אותו, זה לראות ולדעת מתי לשבור, זה פונקציה של ניסיון, אתה לומד את זה במשך הזמן. במטוס יש גם אמצעים נוספים כדי מאתרים את הטילים, או אומרים לך... במטוס יש 2 דברים שאתה יכול להפעיל אותם, שאתה מפעיל אותם והפעלנו אותם, אחד הפעלנו, אחד לא. אחד זה מערכת שקוראים לה קומר. קומר זה מסך ירוק קטן, שנמצא בתא הנווט לידי, על הזה, ומראה לך את האיומים שיש לך מסביב. הוא מזהה נעילות מקם על המטוס, והוא מראה לך מאיזה כיוון האיום. זה מערכת שנותן לך אוריינטציה כללית, היא לא מדויקת בתקופה שלי, אני מניח שהיום במערכות אחרות הרבה יותר מדויקות. היא באופן כללי מראה לך שבאופן כללי בשעה 5 יש לך איום, האם זה למעלה, האם זה למטה, האם זה רחוק, האם זה לא, זה כבר יותר קשה, אבל זה אומר לך שים לב, זה מתחיל לצפצף, זה מושך את העין ואתה מתחיל להסתכל לכיוון. זה מערכת אחת. מערכת שנייה שלא הייתה לנו אותה במלחמת יום כיפור, זה מערכת שנקראת מוץ, זה אתה יורה כדור של מין סגסגת של מתכת, שעושה ענן מתכת, כדי שהטיל ינעל על המתכת וינתק את הנעילה ממך. זה קיים עד היום, אני חושב. כן. מעבר לזה, אתה צריך פשוט לקוות שאתה עושה דברים נכונים. מאיר, אתה יודע מה, אולי עכשיו הזמן, מה תפקידו של הנווט? הטייס אנחנו יודעים, תפקידו להטיס את המטוס, להביא את המטוס למטרה, מה היחסים טייס נווט ומה תפקיד הנווט? תראה, אני חושב שבמטוס קרב, אני מדבר על מטוס קרב, אני חושב שבמטוס קרב, הקטע של להמריא ולנחות, אגב יש מערכות הטסה גם מקדימה גם מאחורה, הקטע של להמריא ולנחות, זה כנראה דבר שאחרי כמה גיחות, גם הטייס יודע לעשות וגם הנווט יודעים לעשות. ההמראה והנחיתה זה לא הבעיה. הבעיה היא, זה להפוך את המטוס למכונת מלחמה. במכונת מלחמה יש חלוקת עבודה. וחלוקת העבודה היא חלק מהדברים אנחנו עושים ביחד, כמו הסתכלות סביב, וכמו דברים אחרים, אבל יש דברים שמאוד ברורים. אני יכול להגיד לך למשל, בארצות הברית, זה לא היה נקרא נווט, זה היה נקרא קו-פיילוט. כלומר, בכל מקום בגרמניה, אני חושב שקראו להם מפעיל מערכות. כלומר, אני יכול להגיד לך דבר אחד, כמה זה יישמע ציני, יש דבר אחד שנווט לא עושה, זה לנווט.
כי יש מחשב ניווט, אתה בעצם נכנס, המחשב עושה את זה, אתה נכנס למטוס עוד לפני המראה, אתה מכניס למחשב ניווט, אתה רוצה לטוס מנקודה A לנקודה B, מנקודה B לנקודה C, בנקודה C אתה רוצה לתקוף ושם אתה רוצה לחזור חזרה, אתה מחזיר את זה למחשב, והמחשב מראה לך, אז אתה יכול לקרוא מה המחשב אומר לך, אבל אתה לא מנווט, זה המחשב מנווט, אז אתה צריך להטעין את המחשב ניווט, אתה צריך להטעין את המחשב הפצצה, יש לך מערכות של הקומר, של ההגנה על עצמך, ויש לך מכשיר נוסף בתא האחורי, שהוא מאוד משמעותי, זה המקם. מקם מופעל מהתא האחורי, שגם התא האחורי וגם התא הקדמי רואים אותו, כמעט כל דבר רואים בשני התאים, אתה רואה גם בתא הקדמי וגם אתה רואה, ואתה מפעיל אותו מהתא האחורי. למשל, בקרב אוויר, כשאתה עושה קרב אוויר מול מטרה שנמצאת רחוקה ממך, אתה עדיין לא רואה אותה, המקם רואה אותה, ואז אם אתה מספיק מוכשר, אתה נועל עליה עם המקם, ואם אתה נועל עליה עם המקם, אתה יודע לתת הוראות לטייס, האם להרים את האף, האם להוריד את האף, האם זה נמצא מרחק של 2 מייל ממך או 20 מייל, אתה יודע להוביל את הטייס למקום הנכון, כדי ליצור את המפגש הזה, אבל לא סתם ליצור את המפגש, אלא ליצור את המפגש במקום שייתן לך יתרון, למשל לבוא לצד השני מאחורה, את כל האירוע הזה של מפגש בקרבות אוויר על ידי שימוש במקם, זה עבודה של נווט מאחורה. גם בתקיפות קרקע, אתה משתמש הרבה פעמים במקם, בשביל לזהות מטרות, ואפילו בחלק מסוים בטיסות בגובה נמוך, אתה משתמש במקום, כי במקם, למשל בטיסות לילה, בטיסות לילה אתה לא רואה מה זה הר, מה זה ים, מה זה, המקם רואה בלילה וביום אותו דבר, כלומר בעצם יש חלוקת עבודה של הפעלת המערכות, הטייס מטיס את המטוס, הטייס יורה, כי אתה יורה תמיד קדימה, אתה לא יורה אחורה, הטייס יורה, הטייס משגר את הטילים, אבל למשל שיגור טילים זה עבודה זה עבודת צוות, שיגור טילי חום זה עבודה רק של טייס, שיגור טילי מקם זה עבודה משותפת, זו פחות או יותר עבודה, אני חושב שיש משמעות עצומה לעבודת צוות משותפת, וצריך לזכור שגם בזמן שיש תקלות, אם יש תקלה למשל והמטוס נפגע, ונניח נפגע או רק הטייס או רק הנווט, אז האפשרות להמשיך להטיס את המטוס נשארת שזה שלא נפגע, ואם חס וחלילה צריך לפלוט, אז האפשרות להפליט נמצאת, הטייס יכול להפליט את הטייס ואת הנווט, והנווט יכול להפליט גם כן את הטייס ואת עצמו. אתה רואה בעצם שכמעט בכל, עזוב את ה-F-35, כי את ה-F-35 שלוקהיד מרטין תכננה אותו, הגדירו מראש, בוא תבנה מטוס שלא צריך טייס בכלל, לא רק נווט, לא צריך טייס, ממריא נוחת עושה את המשימה בלי אף אחד, אחרי זה שמו טייס בפנים, אבל כך הגדירו אותו. וכל המטוסים האחרים שאתה רואה, את המטוסים המתקדמים, מטוסים שהם רב משימתיים, לא, מטוסים עם מטרה מאוד מצומצמת, מטוסים שיש להם הרבה מאוד משימות, כמו הדוגמה הקלאסית, זה הפנטומים, זה F-15, זה עבודת צוות. אני חושב שמצבו של הנווט בטיסה, הוא באופן טבעי יותר מורכב ממצבו של הטייס, כי הנווט יותר תלוי ביכולת שלו לחיות ולחזור מהמשימה בטייס, מאשר הטייס בנווט, אבל זה יוצר את החלק מהאווירה המיוחדת, זה חדר לחימה של שני אנשים, שכל אחד עושה את מה שלו, אבל ברור שיש יותר תלות של הנווט בטייס, מאשר הטייס בנווט. הטייס תלוי בנווט בהצלחת המשימה, בחלק מהמשימות. הנווט תלוי בטייס בכל דבר. זכורה לך במלחמה איזו סיטואציה שהגעת לאיזה קיצון, היית צריך להציל את המטוס, ראית משהו שהטייס לא ראה? היו לי לא מעט גיחות במלחמה, שהטייס אחרי השלמת הגיחה, ואחרי שחצינו את הגבול, הרגיש ככה כאילו שפוך לגמרי, וביקש ממני להטיס את המטוס עד לנחיתה, ולקח את ההגאים לקראת הנחיתה, אבל אני לא זוכר מקרים שהיו לי, כן באימונים היה לי מפקד הבסיס שנהרג במלחמה זוריק, במלחמת יום הכיפורים, אני זוכר כמה חודשים לפני המלחמה, באחד
תרגילים שעשינו ביחד, שטסנו ביחד, כאילו אני נווט ותיק, אני טס עם מפקד הבסיס, כי הוא פחות מאומן, ואני זוכר שאנחנו עושים איזה גיחם, אני פשוט מתערב בהגאים, ומושך את הסטיקים, אני לא עושה את זה, הוא נכנס באדמה. מקרים כאלה, אני זוכר כמה מקרים כאלה בודדים, לא בזמן מלחמה. אני חושב שאי אפשר לסיים את הסיפור הזה של מלחמת יום הכיפורים, בלי לדבר כמו שבתקופה שלנו היום, על הנושא של פצועים הנהדרים. אני חושב שאחד מהדברים הכי משמעותיים שאני זוכר מחיל האוויר, זה את הקטע של הטיפול בנשות או חברות של הנפגעים, ובמשפחות, בין השכולות לבין אלה שהחבר'ה שלהם נפלו בשבי, תוך כדי המלחמה, תוך כדי מלחמת יום כיפור, אנחנו מוצאים את הזמן, כל אחד בזמנו, על פי הנחיות של או מפקד טייסת או סמ"ט א', ללכת לבקר את אלה שאנחנו יודעים שכבר נפלו בשבי. אני זוכר לפחות שתי נסיעות שלי, שאני נוסע אחת לקיבוץ אפיקים, ובאותה נסיעה גם לקיבוץ כנרת, כדי לבקר את משפחת ישראלי, שהבן שלהם נפל בשבי הסורי, ולבקר את משפחת וולפסון, שהבן שלהם נפל בשבי המצרי, כדי לבקר אותם, כדי לשתף איתם בחוויות, לספר להם את הסיפור, ובעיקר להעביר להם את ההרגשה שלא לדאוג הוא יחזור. אני חושב שהדבר הזה זה חלק מהאווירה של אחים לנשק, שליוותה אותנו לכל אורך השירות, בין בשירות הקבע ובין בשירות המילואים. אני חושב שזה נכס שמהווה חלק גדול מהלוחמים בעם ישראל עד היום, לא רק בחיל האוויר. אירוע שני, זה חבר שלי מטייס 201, שנפל בשבי הסורי, בחור מדהים, בשם עשאל, טס עם שני בוי, המטוס שלהם נפגע, שניהם נוטשים, שני נופל על הקרקע, וכנראה לא קם באופן מיידי, אולי נפגע בנפילה, עשאל כזה מצ'ו, נוחת על הקרקע עם המצנח שלו, ישר נעמד, כנראה מפחיד שם את הסורים באזור, והם יורים עליו, יורים יריות, כנראה יריות הפחדה, אבל זה פוגע לו ברגל, ובעצם לוקחים אותו לבית חולים, וקוטעים לו את הרגל. ואני תקופה מסוימת אחרי זה, נוסע כמובן לבקר את האמא שלו, ואני בא לבקר את האמא שלו, נפגש איתה, מדבר איתה, היא מבקשת ממני שאני אחזור, ואני חוזר כאמור כמה שבועות, כשמגיעים צילומים ראשונים של עשאל מבית החולים. רואים אותו שוכב בבית החולים, אני לא יודע מי שמכיר את הצמיחות צמר של הצבא, הצמיחות האפורות צמר האלה. רואים אותו שוכב, צמיחת צמר אפורה מפה עד למטה, בקושי אפשר לזהות את הפנים, ברור שאי אפשר לזהות כלום, כי הוא מכוסה. והיא אומרת לי, אף אחד לא יודע באותו שלב שיש לו בעיה ברגל. היא אומרת לי, מאיר, יש לו בעיה ברגל. אמרתי לה, אני חושב שקראו לו שושנה, מאיפה את ממציאה את זה? יש שם סמיכה, אי אפשר לראות כלום. היא אומרת לו, משהו פה לא נראה לי, יש לו בעיה ברגל. אמרת לה, עזבי, את מדמיינת, הוא יחזור, הכל בסדר. כמובן שהרגשות שלה לא יטעו אותה, והוא חזר מהשבי אחרי שקטעו לו שם את הרגל. אני יכול להגיד לכם שאני מאחל לכולם להיות בריאים, ולאף אחד לא להיות קטוע רגל, אבל אם אתה קטוע רגל, אז אני מאחל לכולם להתייחס לחיים, ולהצליח בחיים, ולהתמודד עם החיים, כמו שעשאל המדהים עשה את זה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. שאלתי הרבה שאלות, אבל עוד שאלה. אתם הטייסים, במיוחד במלחמה, מספרים לי על תקיפות סוללות של האויב, על קרבות אוויר, לא סיפרתי על קרבות, אבל מספרים. המלחמה הזאת הייתה גם מלחמה קשה על הקרקע. ואנחנו אנשי הירוקים, מה שנקרא, שיוונו לעזרה של חיל האוויר. לא כל כך קיבלנו אותה. האם יצא לך לעזור לכוחות הקרקע? כלומר, לתת סיוע
בקרבות הקרקע של החי"ר או של הטנקים, או שלא יצא לך בכלל? אני חושב שחיל האוויר, בעיקר טייסות הסקייהוק, פחות טייסות הפנטום, עשו עבודה מדהימה ברמה של התאבדות, טיסות התאבדות, כדי לעזור לכוחות הקרקע. חלק גדול מהחברים שלי מהקורס, שהיו בטייסי סקייהוק, שנפגעו בגלל הדבקות שלהם במשימה, לעזור לכוחות הקרקע, כולל החניך המצטיין שלנו שי אביטל, אבל עוד הרבה אחרים. אני אמרתי לך שאני בתחילת המלחמה, ב3-4 ימים ראשונים הייתי במטה, ובעצם העבודה שבה טייסות הסקייהוק וקצת הפנטום, כי הפנטום פחות התעסק עם זה, שבה אנחנו יותר התעסקנו בדברים שהם יותר בעומק, מטבע הדברים, הפנטום הוא מכונת מלחמה הרבה יותר רצינית ומתקדמת מהסקייהוק, אז אנחנו התעסקנו בהשמדה של סוללות טילים, בתקיפת המטכ"לים שלהם, או מרכזי הפיקוד שלהם, אנטנות המקם, פחות בקטע של להיות חלק מלוחמת הקרקע, קצת גם בזה. אבל בגלל שאני באתי בימים שהם יותר מאוחרים, אז כשאני באתי כבר כמעט, פנטומי כבר לא התעסקו בלעזור לכוחות הקרקע, אלא בלעשות את התקיפות היותר מורכבות ויותר איכותיות, פחות הגיחות האלה של לתקוף את כמה טנקים מעבר לגבעה שפוגעים בכוחות שלנו. את זה עשו יותר טייסות הסקייהוק ויותר בימים הראשונים. אני מקבל את מה שאתה אומר שטייסות הסקייהוק עשו את זה יותר, רציתי רק לשמוע את זה ממך, אבל תראה, בוא נגיד את זה ככה, התפקיד שלכם היה קרבות אוויר, והפצצת מערכות הטילים, אולי גם מפקדות, כמו שבסוריה, סוללות טילים. בסיכומו של דבר, טילים המשיכו להיות נורות על ידי הסוללות, בגזרת התעלה, כוחות הקרקע, הם אלה שבעצם השמידו את סוללות הטילים, קרבות אוויר כמעט לא היו. האם אני צודק במשהו? א', אם אני הולך בכיוון שלך, אז אתה מגיע למסקנה שלא עשינו כלום. לא, זה חס וחלילה. העובדה שאיבדנו כמעט שליש מהכוח, ועשינו מלחמה נוראית וקשה, הכי קשה שהייתה אי פעם, בהיסטוריה של מדינת ישראל, לחיל האוויר. מסכים איתך, לא הבנת אותי טוב. אתה מציין פה נקודה, שאני חושב שצריך לראות מאיפה היא צומחת. אנחנו מ-1970, סוף ההתשה, ועד 73, מתאמנים בכל טייסות הקרב של חיל האוויר, על נושא של דוגמן 5. איך אנחנו משמידים, אנחנו יודעים כבר, שזה לא יהיה מה שהיה בששת הימים, אנחנו יודעים שיש להם הפתעה, שנקראת סוללות SA2, SA3 ו-SA6, ואנחנו מתאמנים באיך שמתאימה למלחמה, גם בקו התעלה וגם בקו הרמה, אנחנו משמידים את מערך הטילים, כמו שעשינו אגב בשלג, ב-82, ובזה יש לנו שמיים נקיים, כי את חיל האוויר שלהם אנחנו כנראה יודעים לנצח. ואנחנו בערב מלחמת יום כיפור, ב6 באוקטובר, כמה שעות לפני המלחמה, במאמר מוסגר שכולנו חושבים שהיא פורצת ב6 אחרי צהריים, והיא פורצת בסוף בהפתעה ב10:50. אנחנו עומדים על המסלולים עם פצצות, מטוסים מלאים בפצצות, כדי לתקוף, כדי לקבל אור ירוק שגולדה צריכה לתת אישור לדאדו, שייתן אישור לבני פלד שצורח. חבר'ה, תנו לנו אישור להפעיל את מה שהתאמנו 3 שנים. אנחנו התעוררנו והלכנו לישון 3 שנים עם התרגיל הזה שדוגמן 5. ופתאום אנחנו שעות לפני המלחמה, ולא תנו לנו לפעמים, למה? כי אנחנו מפחדים מהתגובה. לאבד את הבקינג האמריקאי. כן, מהתגובה של האמריקאים. התגובה הדיפלומטית, לא מהתגובה הצבאית. ואנחנו בעצם שומעים את ההזקות ב1:50, כשהמטוסים חמושים בפצצות. חלק מהמטוסים ממריאים עם פצצות לים, משליכים את הפצצות בים, משליכים אותם בים, כדי להישאר עם הקצת טילים, כדי להתעסק בהגנת שמי המדינה. על הרקע הזה, לבוא ולשפוט אותנו, שחלק שלא השמדנו את כל הסוללות, אלא זה נכון, חד משמעי שכוחות הקרקע, במיוחד בגזרה הדרומית, עזרו לנו
מאוד במלחמה נגד הטילים, לבוא אלינו בטענות על הדבר הזה, אני חושב שזה לא הגון. אין ספק שמלחמת יום הכיפורים הייתה המלחמה ביפר הרצינית ביותר שהייתה לחיל האוויר הישראלי מ-1948, גם ברמה של קרבות אוויר, גם ברמה של מלחמה נגד טילים וגם ברמה של תקיפות הקרקע, המורכבות, העבדות, הקושי. אני חושב שזו הייתה מלחמה שכל מי שהשתתף במלחמה הזאת, אני לא אגיד לא יצא ממנה ולא ישכח אותה אף פעם עד יום מותו. זו הייתה מלחמה קשה, ששילמנו במחיר כבד, ואולי הנחמה היחידה שהייתה לנו עד השביעי באוקטובר, שהמלחמה הזו בעצם לימדה את הערבים, שגם אם הם מתחילים איתנו בנתונים הכי טובים מבחינתם, והכי קשים מבחינתנו, בסוף אנחנו מנצחים. אני עד מלחמת חרבות ברזל, אנשים שמכירים אותי יודעים שאני בפגישות עם אנשים, מחלק בגדול את העולם שאני פוגש לשניים, לכאלה שלחמו במלחמת יום כיפור וכאלה שלא. קשה לי להשתחרר מזה. היום אני מודה שהרשימה הזו, כי מבחינתי אני מוריד את הכובע ונותן את כל המחמאות ואת הערכה ואת הכבוד ללוחמי 7 באוקטובר, אבל אני עוד לא יודע מספיק. לוחמי מלחמת יום הכיפורים, באוויר, בים ובקרקע, זה אנשים שמדינת ישראל חייבת להם את ההישרדות שלה. אל תשכח שסכנה קיומית הייתה ב-73. לכן אמרתי. עכשיו אין סכנה קיומית, הושפלנו. טבחו לנו אזרחים, אבל סכנה קיומית לא הייתה. כן. זהו. הסתיימה מלחמת יום הכיפורים, שחררו גם באותה סיום המלחמה, שחררו את השבויים שלנו שהיו בשבי הסורי והמצרי מעל 3 שנים, את החבר'ה של גדעון מגן מצד אחד, גדעון בועז איתן, נחמני, ואת החבר'ה של רמי ארפז, זיכרונו לברכה, וחבריו שהיו בשבי המצרי. היה אירוע גדול ברמת דוד, עם מפקד חיל אוויר בני פלד, שנתן נאום של סוף המלחמה, כשהאבק עוד באוויר, והוא נתן את הנאום המפורסם שהפך להיות השיר המפורסם של להקת חיל האוויר, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. זה היה נאום בני פלד באירוע של אחרי מלחמת יום הכיפורים. זהו, מלחמת יום הכיפורים מסתיימת בסוף 73, 74, כולנו מתעסקים בלשקם את חיל האוויר, איבדנו הרבה מטוסים, איבדנו הרבה אנשים, חלקם לא איבדנו אבל הפסיקו לטוס בגלל נפילות בשבי ודברים כאלה. התעסקנו כולנו בשיקום, ובסוף 74 אני משתחרר מהצבא, נובמבר 74, בעצם אם אני מסתכל על עצמי, על מה שעברתי בחיים, אז בעצם אני מגיל 14, אני כל החיים במוסד, אני מגיל 14 עד כמעט עד הגיוס, נמצא בישיבת בני עקיבא, שזה מוסד שבאים פעם ב3 שבועות הביתה, אחרי זה אני מתגייס ואני נמצא בצבא, ו3 שבועות אחרי שאני משתחרר, אני נכנס למוסד הנישואים. אז בעצם אני אף פעם לא הייתי איש חופשי, אבל אני חושב שאחד מהסיבות שהצלחתי להתקדם ביחס ליכולות שלי, זה שתמיד הייתי במסגרת, ותמיד ידעתי מאיפה אני בא ולאן אני רוצה ללכת, ודווקא ההגדרה הזאת של מוסד ומסגרת בחיים, עזרו לי להתקדם. השתחררתי מהצבא, הלכתי להשלים את הלימודים שלי באוניברסיטת בר אילן, שבעצם התחלתי אותם לפני מלחמת יום כיפור, סיימתי לימודי כלכלה ומנהל עסקים, וחיפשתי עבודה, היה לי כבר ילד,
זה שנת 79, שאני מסיים את הלימודים, ב-78 נולד הבן הבכור גיא, ואני מחפש עבודה. ואני זוכר, אני לא יודע, היום אני לא כך מחפש עבודה, אבל אני זוכר שלפני 40-50 שנה היו מודעות שמחפשי עבודה, בוגר יחידה קרבית בעל תואר אקדמאי. כלומר, חברות שמחפשות בוגרי יחידה קרבית בעל תואר אקדמאי, שלחתי מכתבים, אף אחד לא ענה לי. למזלי היה לי חבר מאוד טוב שהייתי ביחד בקורס טייס, ואחרי זה גם הייתי באוניברסיטה, בחור בשם אחיאז, שנפטר מסרטן לפני למעלה מ10 שנים, סרטן בראש, ואבא של אשתו היה בעלים של שר חברה לביטוח, סיימנו את הלימודים באוניברסיטה ביחד, וחלק גדול מהמבחנים גם עזרתי לו, והוא אמר לי, מאיר, אתה מחפש עבודה? בוא תעבוד אצלנו, במשפחה. ואמרתי לו, תגיד, אתה עושה צחוק, אני קיבוצניק, אקדמאי, חיל אוויר, ביטוח? הוא אומר לי, מאיר, ביטוח זה תעשייה, ביטוח זה לא ניירות, אני לא יודע איך, הוא גם צריך לשכנע אותי, וגם באמת הייתי צריך את הפרנסה, ואמרתי לו כן, והצטרפתי לענף הזה, די הייתי ילד טיפוחים של משפחת סחרוב, בגלל הקרבה שלי לאחיאז, אז הייתי חבר באופן אוטומטי גם של גיורא ניר, גם של אלכס, גם של האבא של אלכס, של אהרון, ובשלב מאוד מוקדם, הם בעצם הציעו לי לבוא ולנהל חברת בת שלהם, בבעלות מלאה שלהם, שנקראת מפתח, עשו לי הכשרה מתאימה, ובעצם אחרי קיבלתי את הניהול של מפתח, קיבלתי את הניהול של התחום של הביטוח הפנסיוני במפתח, כי לתחום האלמנטרי היה מישהו אחר. אני מודה שבגלל שא' זו הייתה חברת בת שלהם, ובגלל שהייתי מאוד מקורב למשפחה, וגם לא היה במקרה שלי עמלות שסוכני ביטוח שלפחות באותם שנים היו עמלות מוגזמות, אז קיבלתי ליד כלים שלא כל אחד מקבל. אני חושב שעם הכלים האלה שיחקתי נכון, עשיתי להם עסקים מאוד טובים, מאוד מאוד, אבל בשום שלב לא רציתי להישאר, והם ידעו את זה. ואז בשנת 84, בעצם 4 שנים אחרי שאני מצטרף אליהם, משפחת סחרוב קוראת לי ולוקחת לי לארוחת צהריים במסעדה בבן יהודה, מון ז'רדן, אכלתי את פעם אחת בחיים, זה אז, בשנת 84, ואומרים, תשמע אמיר, אנחנו יודעים שאתה לא רוצה להישאר, אבל אנחנו מאוד מאוד מרוצים מהעבודה שלך, ואנחנו רוצים שתישאר, אז אנחנו רוצים להציע לך הצעה. אנחנו נשנה את השם של מפתח, ממפתח שמיר, מה שיש היום. אנחנו יודעים שאתה רוצה לעבוד בפתח תקווה ולגור בתל אביב, אז תקנה דירה, תקנה בית בתל אביב, מה שאתה רוצה, אנחנו נממן את זה, זה הבית בצהלה, ואנחנו נמכור 50% מהמניות במפתח. רגע, שנייה. לממן לי את הדירה, א' תודה, לממן לי את הדירה אני מבין, לשנות את השם אני מבין, איך אני אקנה את ה-50% מניות? אין לי כסף. אמרו, עזוב, אנחנו נעשה הערכה כמה המניות האלה שוות, ובהמשך שלם לנו את זה מהרווחים. זה, בשפת המאפיה, זה נקרא הצעה שאתה לא יכול לסרב לה, אז אמרתי כן, וכמובן מאותו רגע התחלתי אפילו עוד יותר ללחוץ על הדוושה, 2 אחרי זה העסק מאוד גדל, אז הבאתי בחור, ילד צעיר שגמר אוניברסיטה, ואמרתי לו בוא תצטרף אליי, אני אלמד אותך ותנהל את העסק בהמשך, קוראים לו יונל, ש20 שנה אחרי זה נהיה מנכ"ל מגדל, העברתי לו לאט לאט את הניהול של הביטוח, ובשנת 88, 89 קניתי ממשפחת סחרוב את ה-50% הנוספים שהיה להם בחברה, נהייתי בעלים של 100%, ואז בעצם, כיוון שאני לא חייב לאף אחד כלום, כי אני כבר בעל הבית של העסק, ויש לי את יונל שמנהל את עסקי הביטוח, החלטתי שאני מתחיל להשקיע בעסקים, חיפשתי איפה יש לי יתרון בלדעת לקנות נכון, כי לא היה לי את ההכשרה הזאת, לא עבדתי בבנק השקעות אמריקאי, והשתמשתי גם בידע שהיה לי מהביטוח, אמרתי אם אני מבטח חברות מסוימות, בתחום של ביטוח פנסיוני, ויש חברות מסוימות שכל חודש אומרות לי תבוא, יש לנו עוד 3 עובדים, תבוא, יש לנו עוד 4 עובדים, תבוא עוד 5 עובדים, משהו טוב כנראה קורה שם, כי הם קולטים כל כך הרבה עובדים. שמתי עין על 2 חברות, אחת מהן נקראה
טלדור מחשבים, חברה קטנה מאוד, עם 17 עובדים, לדעתי שילמתי 1.5 מיליון שקל בשביל להיכנס שותף שמה, והחברה השנייה של שני אחים, שהיה להם עסק לא רחוק מאיפה שאני יושב היום, ראול ולנברג, שנקרא ליפמן, שקניתי שם בהתחלה 20%, אחרי זה הגדלתי ל-29%, לשמחתי שתי השקעות... מה עושה ליפמן? ליפמן מערכות סליקה אלקטרוניות. את טלדור בשלב יחסית מוקדם מכרתי, בפי 10 ממה שקניתי, קניתי ב1,000,000, מכרתי ב10 מיליון, משהו כזה, לא זוכר מדויק, אבל את ליפמן הייתי ממש מעורב שם, ממש מעורב מאוד בניהול, בדירקטוריון, מאוד מעורב, שני אחים מאוד חכמים, מבינים מאוד באלקטרוניקה, מאוד לא מבינים בעסקים, ועזרתי להם מאוד פשוט להתאפס ולתפוס את הכיוונים הנכונים. זו חברה שנכנסתי בה לפי שווי של $6 מיליון, שווי חברה, לא, השקעתי $1.2 מיליון, אחרי זה הגדלתי קצת ההחזקות שלי, ומכרתי אותה אחרי 14 שנים ב$1.1 מיליארד. בגדול, עם הכסף הזה קניתי אחרי זה את תנובה, שגם בתנובה קניתי ואחרי 7 שנים מכרתי, כדי לספר פה את סיפור גם ליפמן וגם תנובה, זה רעיון נפרד שכל אחד הוא כמה שעות, אני מבטיח לכם הרבה יותר מרתק מהסיפור שסיפרתי עד עכשיו, אבל אין לנו את הזמן הזה עכשיו, כי אנחנו בערב יום הזיכרון ואנחנו רוצים לסיים עוד מעט, אבל אחרי שמכרתי את תנובה, חיפשתי במה להשקיע, פעם מכרנו זה ברווח מאוד גדול, גם את ליפמן, ולפחות אם אני עושה fast forward לשנים האחרונות, אז לפני 8 שנים קיבלתי החלטה שאני רוצה לשנות את האופי של החברה, בשלב, צריך חשוב לציין שבשנת 2000, אחרי שכבר ליפמן וטלדור ואלוני חץ, השקעות שאני הייתי מהמייסדים של אלוני חץ, ההשקעות האלה מאוד מצליחות ומתבססות, אני מחליט למכור את כל עסקי הביטוח שלי, היה לי סוכנות לביטוח פנסיוני והיה לי קרן פנסיה. את הסוכנות לביטוח פנסיוני מכרתי למגדל, ביחד עם הבחור שניהל את זה, שנהיה מנכ"ל מגדל אחרי זה, ואת הקרן פנסיה שלי מכרתי לכלל, הקרן פנסיה הגדולה היום של כלל, זה קרן פנסיה שאני הקמתי מאפס, עתודות. זה קרן פנסיה שאני פניתי לבייגה שוחט, אמרתי לו, כל הקרנות של ההסתדרות, צריך גם לתת לקרנות פרטיות, אמר לי, אוקיי, קח רישיון להקים קרן פנסיה, קרן שמאוד הצליחה, ואחרי זה מכרתי אותה לכלל, וכך סגרתי, אני מדבר על לפני 25 שנה, סגרתי את הסיבוב שלי בענף הביטוח, שהיה מאוד מאוד מוצלח, ואני חייב לציין, שכיוון שאני באתי מבית שלא קיבלתי איזשהו הון ראשוני מהבית, אז הביטוח זה היה המקום היחידי שבו הייתי יכול ליצור הון, בלי להביא הון, ואיתו ליצור את מה שיצרתי אחר כך. אז זהו, לפני 8 שנים שינינו את האסטרטגיה של החברה, וקיבלנו החלטה שכדי להפוך את החברה כבר מחברה שצומחת למשהו יותר סולידי וכבד וגדול ל50 שנים הבאות, החלטתי שאני מתרכז ב3 תחומים, בנדלן מניב, נדלן תעשייתי ומסחרי, כלומר משרדים ומסחר, בתחום השני זה מימון חוץ בנקאי, חברות מימון חוץ בנקאיות, ואני רוצה תחום נוסף שאז לא היה לי, עשיתי איזושהי עבודה, הגעתי למסקנה שתחום האנרגיה זה תחום שכנראה חייב לצמוח בגלל הפערים האדירים בין הביקוש להיצע, ונכנסתי לתחום האנרגיה, כניסה שהייתה מאוד מוצלחת, והיום אנחנו בעצם ב3 תחומים, במימון, בנדלן ובאנרגיה, יש לנו עדיין מה30 שנים האחרונות, יש לנו שאריות של הרבה דברים ששווים לא מעט כסף, כאילו, אבל הם בהגדרה, הם על המדף, אני מניח ש3 שנים מהיום, חוץ מהמימון, האנרגיה והנדל"ן, אני חושב שכל הדברים האחרים ימומשו, והכסף שייכנס מהמימוש הזה, ייכנס או להרחבת התחומים הקיימים,
או לחלוקת דיבידנדים. אנחנו מנהלים את העסק באופן מאוד סולידי, ולפחות ב-25 שנים האחרונות אנחנו מתייחסים בתחום שנקרא אחריות קהילתית, שזה, הכוונה היא תרומה לקהילה, באותה רמת רצינות כמו שאנחנו מתייחסים לביזנס שלנו. אנחנו כבר 25 שנה, בין אם השנה טובה ובין אם השנה פחות טובה, אנחנו כל שנה תורמים מיליונים לקהילה, אנחנו מאוד מעורבים בפרויקט שנקרא תגלית, אנחנו מאמצים 4 טייסות בחיל האוויר, כיוון שאני כבר לא עושה מילואים, וקראת לי מקודם בדימוס, אז אני מאמץ את טייסת 69, את טייסת 109, את טייסת זיק של הכטב"מים, ואת בית ספר לטיסה, בעבר גם אימצתי יותר יחידות, אנחנו מאמצים גם את הלוחמים הדרוזים ואת הלוחמים החרדים, אנחנו עושים הרבה מאוד פעילות בקטע של אימוץ לוחמים, רק לאחרונה, ממש בחודשים האחרונים, הקמנו ביחד עם מפעל הפיס קרן של 7.5 מיליון שקל, שמחלקת מלגות לכאלה שלחמו במלחמת חרבות ברזל. אנחנו מנסים לשמור על פרופיל נמוך, לשמור על צניעות ולעשות דברים טובים, ואני מקווה שנמשיך לעשות את זה. לפני שאנחנו מסיימים את הרעיון, כנראה שאתה בסיום, קצת על הילדים, מי מנהל את העסק היום? יש, לעדינה ולי יש 3 ילדים, א', לפני כן מילה על עדינה, אותה ילדה שפגשתי בחוף הים, היא פרופסור באוניברסיטת בר אילן, מאוד מצליחה, מאוד מפורסמת, אפשר לעשות עליה גוגל, האינטליגנציה בבית זה היא, זה לא אני. פרופסור למה? פרופסור לשימוש בטכנולוגיות, לטיפול בלקויות למידה. יש לה מכון באוניברסיטה, עד לפני שנה היא הייתה גם ראש הוועדה לתואר שלישי, כמובן מרצה זה הקטע השולי, היא מנחיתה כבר עשרות סטודנטים וסטודנטיות לדוקטורט, אז אני איתה נשוי 51 שנה, ביחד 54, ולנו ביחד יש 3 ילדים, הבן הגדול קוראים לו גיא, שהוא עובד בעסק, הבן השני יש הבת שקוראים לה טל, גיא אגב נשוי לענבר עם 3 ילדים, דניאל, אופיר ועידו, יש לנו את הבת טל שהייתה נשואה לדוד שנהרג לצערנו לפני 5 שנים, ויש לה בן, הנכד שלנו בשם מתן, מהממים, יש לנו את הבן הצעיר, אלון, נשוי לתמר, עם 2 בנות, בר וגל, אנחנו מאוד משפחתיים, ואנחנו כולם גרים במרחק הליכה, אחד מהשני, הבן הגדול גיא מעורב בעסק, הבן הצעיר אלון הוא הפמילי אופיס של המשפחה, מנהל את הנכסים הפיננסיים של המשפחה, וטל אמורה, אנחנו מסלול מסוים של הכשרה, טל אמורה לנהל את הפילנטרופיה של המשפחה, כי כמו שאנחנו עושים עכשיו הרבה מאוד פילנטרופיה, חלק מהירושה שנשאיר לילדים, זה קרנות פילנטרופיה שהיא תהיה אחראית עליהם. אז לכל אחד יהיה את הפינה שלו. מאיר, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. שמחתי לשמוע, ואני מקווה שמי שיאזין לרעיון,